בוקר אור, ברוכים הבאים לפרק השני של בן ואבישג מחוץ לקווים, לצידי בן סער. נרגשים מאוד לארח כאן את שחקני העבר, גילי ורמוט ואיתי שכטר. אבישג, מה שלומך? ברוך השם. תקשיבי טוב, היום הבאנו לפה את הצמד הכי חזק בכדורגל הישראלי, לדורותיו. בין החזקים, לא הכי חזק, בין החזקים. מבחינתי, איך שאני ראיתי והרגשתי אותם בהפועל תל אביב, הצמד הכי חזק שראיתי, ואיך שאומר המשורר א' גוטמן, גילי, איך אתה? שכטר, מה שלומך? כל השאר? תמשיך, בוקר טוב, מה קורה? בוקר טוב, הכל טוב, מה קורה? שמחים להתארח פה, איזה כיף. איזה כיף לנו, יאללה, כיף שבאתם, תודה שבאתם. אני וגילי לא דיברנו ביחד כצמד הרבה שנים, בואו אתם... קודם כל, תן את הסקופ. קודם כל תעבירו את הכסף לפני הפודקאסט, ואחרי זה נמשיך. 1,000 בביט כל אחד. ואנחנו מסודרים. איזה 1,000 בביט? אני בונה בית, אתה אומר לי 1,000 בביט. קודם כל, למען האמת, גילי ושכטר יעידו פה, אני שיגעתי אותם, את הדוברי, כי זה לא פשוט להביא אותם כאילו ביחד. וגם הרבה שנים לא התראינו ביחד. אז אני שמח שבאתם. עשינו את הבלתי יאומן. עשינו הכל בשביל בתיה ובן סער, שהם חשובים לנו מאוד. גם בשביל מיקי. וגם בשביל מיקי היקר. מיקי, וגם לירון, כל משפחת סער. כן, באנו לפרגן. לדורותיה. לדורותיה, אמרנו שזה בן מתחיל דרך חדשה. עוד לא הודיע על פרישה, אבל אנחנו... עוד לא הודיע, לאט לאט, אבל אנחנו פה תוך כדי תנועה, כדי להרים לך, מגיע לך, כל הלב. ואולי לא יוצאים ממך את ההודעה הרשמית בסוף. לא, לא יוצאים... לא יקרה בפרק הזה. גילי, היום אתה לא מראיין. עדיין לא... היום אתה מרואיין, אני עדיין היום רוצה אתה לא לשחק מראיין. כדורגל, אבל בוא נראה. האמת שבאמת, גם ראיינתי אותו אצלי בפודקאסט, וגם ברדיו, הוא עלה פעם אחת וראיינתי אותו, אז כזה זה טבעי, אבל בסדר. תגיד, אתה רוצה להגיד לי מה הספר עשה לך בראש? אתה מבין? אתה רוצה להגיד לי? תראה מה הפרטנרית עושה לי, עכשיו היא מדברת מה עשה לי הספר בראש. יש פה בעיה, זה דירוג קשה. אבל זה פרטנרית במקום שתהיי איתי כשיתוף פעולה, את מבינה? אבל בסדר. זה בגלל זה. אנחנו לא הנושא פה, היום הבאנו את גילי ושכטר, אנחנו רוצים לדבר איתם גם על זוגיות, גם על קריירה, גם מאחורי הקלעים. אני אתחיל איתכם על משהו שהוא באמת עכשיו, אתה יודע, יש צחוק בזה, מעניין אותי לדעת, אתם באמת, כוכבי כדורגל ועכשיו גם כפרשנים וכל זה, ספרו לי על גילי ואיתי בבית. איך אתם בבית? יחשבו שהיה לנו זה... לא כזוג עכשיו, כל אחד ולעצמו. גילי יתחיל ואני אמשיך. תן לי איך אתה בהתנהלות שלך, אני מכיר אותך גם. במהלך הקריירה? הקריירה או היום? במהלך הקריירה, אותי יותר מעניין במהלך הקריירה, יכול להיות שאתה ואישה גם עכשיו, במהלך הקריירה מעניין אותי לדעת איך אתה בבית, איך התנהלת. חיים סטנדרטיים של כדורגלן. מה זה חיים סטנדרטיים של אני לא יכול כדורגלן? לחדש פה משהו. חיים מסביב לכדורגל, הכל מסביב לכדורגל, לאימונים, למשחקים, במקצוענות עד כמה שאפשר. אתה יודע, התחתנתי בגיל 28, אתה רווק, אין לך ילדים על הראש, הכל סביב הכדורגל. החופשה הגדולה תמיד זה בפגרה, בין אמצע מאי לאמצע יוני, מתישהו. שאתה בשיא הקריירה, גם אין לך פגרות באמצע, כי שיש פגרה אתה בנבחרת. אבל שוב, קם בבוקר, אוכל ארוחת בוקר, הולך לאימון, חוזר, ארוחת צהריים, ישן צהריים, שאני ושכטר עד היום מקפידים על שנת צהריים. לוז כזה. כן, היינו שנים צהריים, הרבה ביחד גם. גילי מכור לשנץ. מכור לשנצים. וגם אני, אז שנץ היה חלק בלתי נפרד, אבל כל התקופה בכלל בהפועל כזוג, זה גם היה מחוץ למגרש, אבל במגרש, מבחינת כדורגל, זה הייתה... הבנה עיוורת, אהבה ממבט ראשון, לשחק עם גילי, זו הייתה חוויה בלתי רגילה. שהוא היה בזון שלו, זה היה משהו ש... אבל אתה יודע שבן הגיע, אחרי עונת האליפות, בעונה של הצ'מפיונס ליג, בן הגיע, ואז באתי להתלונן שאני מוסר רק לך ולא מוסר לו מספיק. באמת? כן, כן. אתה זוכר את זה? לא מפתיע אותי, נראה לי ש... שזה מגמתי. מגמתי. אתה יודע, ואז מה היא עשתה? ואז מה היה? הוציאה לך את הכתף מהמקום. היא ואורית הוציאו לי את הכתף מהמקום. אורית תמוז. אורית תמוז. ברגע שראיתי את שתיהם יושבות. היא לא מבינה, היא חושבת באמת היא הוציאה לך את הכתף. אני רואה את החלטה, היא חושבת... ניסיתי להקל. לא, היא עשתה את זה, אתה יודע... בפנים. כן, אבל מעבר לזה, אנרגטית. מעבר לשגרה של הכדורגל היומיומית והכל, איך אתה, כשאתה חוזר הביתה אחרי הפסד, אחרי ניצחון, זה בא הביתה, אתם מצליחים להפריד, זה מגיע לילדים, זה מגיע לאישה? קודם כל, כדורגל, קריירה, זה משהו שאנחנו עושים אותו מגיל 6, גיל צעיר מאוד, וזה כל החיים שלנו. כשאתה צעיר, אתה לא יכול להפריד כלום, זה חלק ממך, וככל שאתה מתבגר ובאים ילדים, אתה מנסה לעשות את ההפרדה, עדיין, הכדורגל הוא כל עולמך, זה משהו שאתה חי אותו, שאתה יונק אותו, ההפסדים,
קשה לך להירדם, הניצחונות, האנדרנלין, אתה באורות, אחרי גולים אי אפשר לעצור אותך. באופוריה. אחרי תארים זה משהו שאי אפשר להסביר אותו במילים אפילו. והמשפחה חיה את זה, היא חיה את האושר, חיה את העצב, חיה את הכל, היא חלק ממך. ויש רגעים שאתה נכנס הביתה ואתה אומר, אוקיי, הכדורגל משפיע יותר מדי? הכדורגל, ברגע שאתה ברמות הגבוהות, הכדורגל כל הזמן משפיע הרבה מאוד. שאתה משחק במועדונים הגדולים, הלחץ מהתקשורת, הלחץ מהקהל, מהצוות המקצועי, מהבעלים, שאתה מרוויח הרבה כסף, דורשים ממך כל הזמן, אתה מגיע לרמות שכל הזמן אתה בדופק גבוה, ואם אתה לא בהרכב, אתה לא ישן טוב בלילה, ויום אחרי יש אימון, אתה צריך כל הזמן, ברגע שאתה גם במועדונים הגדולים, אתה כל בוקר צריך להוכיח את עצמך מחדש, יש לך תחרות, ואתה כל הזמן בלחץ גבוה, וכל הזמן אמרתי לעצמי, אני מחכה ליום הזה קצת, שיהיה לי אתנחתה אחרי, אתה אף פעם לא מגיע, גם גילי יגיד את זה, אתה כבר לא מגיע לדופק שהיית. זאת אומרת, יש לך את הקריירה שאחרי, ואתה רוצה להצליח, אבל אתה כבר לא מגיע לרמות האלה שהיית בהם. היית בתוך איזה ענן כזה שסגור, ואתה כאילו מנותק מכל העולם. אתה חי בתוך העולם שלך. כן, אבל דווקא מעניין אותי שאתה יודע, הגעתם באמת לרמות הגבוהות ביותר, גם כצמד דיברנו, אבל גם כבודדים. מעניין אותי לדעת, כאילו, איפה המשפחה פגשה אותך? כשהייתם עכשיו עולים למשחק, עניין אתכם כאילו איפה האישה, עניין אתכם איפה המשפחה, זה משהו שחשבתם עליו במהלך כל הזמן. בחימום, במשחק. אני אגיד לך מה, אם נגיד, אני אומר לך לגבי אמא שלי, סתם דוגמה, הנה, דיברתם על בתיה, אם אני לא הייתי רואה אותה ביציאה, זה היה מבאס אותי. הייתי רוצה את אמא שלי, אחר כך זה היה לראות. היינו מדברים על זה שטל בן חיים הבלם היה מסיים במשחקים בנבחרת, במחצית הוא היה מתקשר למנו. נכון. שואל אותו... לא רק זה, לפני המשחק, שהוא יוצא לחימום, שריקה ולראות שהכל בסדר, ואז במחצית הוא שואל אותו איך הייתי, מה אתה אומר, והכל היה נכנס עם הטלפון לשירותים. לשירותים. אז איך זה היה אצלכם? היה משהו כאילו... גילי עם אבא שלו היה שיחות, הוא ידבר... גילי ידבר. קודם כל, בקשר למה ששאלת מקודם, אז לוקחים את זה אישית לחיים האישיים, ואתה מנסה לעשות עם עצמך עבודה, אבל בסוף זה בלתי נשלט. זאת אומרת, זה משתלט עליך, ואם אתה היית טוב, אז אתה מלא באופוריה ומצב רוח לכל השבוע וסבלנות לכולם, בגיל מתבגר גם לילדים, ולכי אשתי תנוחי, אני אקח את הילדים, ואם אתה לא פותח או לא טוב והחטאת פנדל, אז אתה כל שבוע בדיכאון, ואתה מנסה לדבר עם עצמך, אבל זה משתלט עליך, ואני יכול להגיד גם שהיינו בגרמניה לצורך העניין, הוא שיחק יותר, אני לא שיחקתי בכלל כמעט, אז אתה מדוכא בבית וקר בחוץ, ואתה חצי שעה נסיעה, אתה מטייל, שעתיים בפריז, חצי שעה בהולנד, שעה בבלגיה, ואשתי אומרת לי, אז היא הייתה חברה שלי, כאילו, בוא, יש לך יום חופשי, בוא נטייל, בוא ניסע לפה, בוא ניקח לילה במלון ההוא, לא יוצא מהבית, לא רוצה לטייל, לא רוצה לראות אף אחד, נכנס לאיזה דיכאון כזה, אולי אצלי זה היה קצת יותר קיצוני אפילו, אבל זה בקשר למה ששאלת מקודם. מה שאלת עכשיו? על מה זה היה? היה למשפחה שמגיעה עכשיו ליציאה. משפחה, אז אבא שלי, ההורים שלי... זה עניין אותך שאנשים יגיעו, או שאתה אומר לעצמך לא אכפת לי? קודם כל, ההורים שלי, מי שהתחלתי לשחק בפעם ראשונה שעליתי על הדשא, היו צמודים איתי, כל משחק, טיסות עם הנבחרות הצעירות, אבא שלי גם באימונים, אבא שלי אפילו שהייתי הולך לשחק רגל בשכונה, היה מתחבא בין השיחים לראות אותי משחק. לראות ברמה כזאת. אז מן הסתם שאתה רגיל לזה. אתה יודע, סליחה שאני יוצא אותו יום אחד, אני וגילי היינו ביחד, וזה, אז כל הזמן הוא היה מתייעץ עם אבא שלו, וזה, אז הייתי אומר לו, תגיד לי, מה, רגע, אבא שלך היה שחקן, הוא אומר לי, מה? אבא שלי היה... לא, רגע, תבנה את זה יותר טוב. הוא אומר לי, מה, הוא שיחק? אמרתי לו, היה נבחרת הנוער, הפועל קריית חיים כבר בבוגרים, עד שהתגייס, הלך לקורס טייס. אז הוא אמר לי, מה, איזה סגנון שחקן? אז הוא אומר, הוא בשיא חוצפתו, אומר לי, אבא שלי היה סגנון זידן. כאילו, אמרתי לו, לא הלכת רחוק בכלל, כאילו... טכניקה גבוהה היה לו. כן, כן. הוא היה שקט עם הכדור. יש לי עוד שאלה אליך. זה הפן הרציני בינתיים, חבר'ה, אחר כך נהיה... אל תדאג, יש סיפורים מצחיקים. דיברנו על המשפחה והכל. אני מחזירה אותך רגע לאיזה רגע ספציפי, שאתה בדרך לחתום במכבי תל אביב. אתה מתקשר לאשתך, מה התגובה? מה זה מתקשר? אני לא מודיע לה עכשיו אני חותם במכבי תל אביב, היא מודעת לכל הסיטואציה מראש, לכל הלך הרוח, מתייעצים, אתה יודעת, מתייעצים איתה ועם ההורים. זה לא בא להם בהפתעה. לא, אני מדבר כאילו על הרגע הראשוני שאמרת לה. האמת שאשתי, שהיא מעורבת במה אני אלבש בבוקר. ומה תאכל בערב. ומה אני אוכל בערב, כי היא באמת כי היא מבשלת בחסד. בצד המקצועי לא הייתה מתערבת. לא הייתה... כאילו זה היה יותר אני ואבא שלי. היא כן הייתה מטיפה
למה אתה עושה פרצוף למאמן, אתה מזיק לעצמך, אתה לא יודע להתנהל, אתה לא קורא סיטואציות. כן, לא הייתה... גילי, אחד הדברים הזה שלו בקריירה, שכמה שהוא היה מאוד מאוד שקט במשחק שלו, או כמה שהוא היה על המגרש מרחף, ברגעים של עצבים או של משהו שלא זה, הוא היה פתאום משנה את האור שלו, כאילו אי אפשר היה גם מאמן הכל, והיה מאוד קשה להרים אותו מזה, כאילו, אם נגיד הוא היה נכנס לזה, וזה גם בגרמניה ראיתי, זה גם בהפועל, הוא היה עושה נזק, ואחרי זה כבר היה לו קשה לזה. רוצה להראות למאמן שאני כועס עליו, ואז יוצר אנטי, ואז הוא לא אוהב אותי, ואני לא אוהב אותו, ובסוף יורה לעצמי ברגל, כי הוא המאמן. ובאמת, השחקנים שהחזיקו באירופה, שחקנים שידעו לספוג ולהתנהל במשברים, אני פחות. אז בקטע המקצועי לא הייתה מתערבת, בקטע של ההתנהלות יותר, וגם מצדקה, אבל גם זה היה בלתי נשלט. והיום שאני מדבר על זה, מנסה להסביר לצעירים איך לא להתנהל, מה הטעויות שאני עשיתי, אבל שוב, זה היה מובנה אצלי. אני פשוט רוצה שאלת המשך כזו. אבל בכל זאת, אתם חיים בתוך עיר, ועוטפים אותך אוהדים של הפועל תל אביב, ואתה יודע שמחר בבוקר הם כבר לא יעטפו. אתה מבין מה אני אומרת? זה גם משליך על המשפחה, לא? אז מה זה אני יודע? בסוף, שאלו אותי על זה אין ספור פעמים, את הפגישה האמיתית מול מכבי תל אביב, הפגישה היחידה למעשה האמיתית עם מכבי תל אביב, הייתה בלילה של אחרי הדרבי. 3 בבוקר סיפרתי שאפילו באתי עם בגדים של הפועל תל אביב לפגישה הזאת, כי זה היה אחרי המשחק. אז לפני זה לא ישבתי איתם, ושום דבר לא היה סגור וידוע. למה אמרו שזה היה סגור לפני? על זה הכעס, שכאילו עליתי לדרבי שאני כבר חתום שם. שזה לא היה, ולמזלי גם היה לי דרבי טוב, זאת אומרת, הפסדנו, אבל הייתי טוב במשחק, טוב מאוד. ואחרי זה הייתה את ההתפתחות שהייתה, עד אור הבוקר ישבנו במשרדים של מכבי תל אביב, אבל היה פרסומים לאורך כל הדרך, זאת אומרת, כל חלון שהם רוצים אותי ומחכים לי וכל הזמן. שוב, בדיעבד, המועדונים סגרו ביניהם את העברה הזאת איזה חודש לפני, אבל הסיכום היה שפונים אליי רק לאחר הדרבי, זה היה התנאי של חיים רמון, ובסוף אני נדפקתי מזה. אז גילי, אותי זה מעניין והרמת לי להנחתה, אבישג, כי היינו צריכים לשאול את זה אחרי זה, אבל אני אשאל אתכם, אתם, כשאני הגעתי להפועל תל אביב, מבחינתי, הפועל תל אביב זה היה גילי ושכטר. אמיתי אני אומר, עכשיו כאילו, אמיתי אני אומר, אתם הייתם מאוד מזוהים כעד צמד של הפועל תל אביב. ולאורך השנים, אין מה לעשות, עשיתם מעברים, עשיתם דברים קרו. יש לכם איזה סוג של, גם לכם איזה אכזבה שאתם, איך אני אחדד את זה? לא מזוהים עם המועדון. לא מזוהים מספיק עם המועדון, בגלל שיש אכזבה של הקהל, מהמעברים שלהם. כי התווית שאני זוכר, גילי ושכטר, זה הפועל תל אביב. זה מאכזב אתכם, זה מבאס אתכם. אני חושב שזה בדיוק, שני קריירות שונות. אבל עדיין. אני חושב שגילי היה, גם שאני הגעתי, קודם כל, אני הגעתי, גילי היה הרבה יותר מזוהה עם הפועל תל אביב, גם במהלך הקריירה, הוא היה יותר שנים גם, הוא היה גם קפטן הרבה זמן, יחסית. אז דווקא בגלל זה אחרי זה נשאר. אוקיי, אחרי זה תמשיך. אני בסופו של דבר, בחרתי בקריירה מסוימת, התחברתי מאוד למועדון הפועל תל אביב, ואני נהניתי מכל רגע, העונה הכי גדולה בקריירה שלי, דאבל, ליגת האלופות, קבוצה שמרחפת, כל כך הרבה איכות בקבוצה, שבשנה אחת כל כך הרבה שחקנים מתפוצצים, שזה לא קורה הרבה, קבוצה שנבנתה, אתה יודע, אני לא יודע אם נבנתה לקחת דאבל ולהיות בליגת האלופות, אבל קבוצה שנבנתה להיות קבוצה חזקה, ובסוף, אתה יודע, הקריירה, היה לי הרבה הצעות גם ממכבי תל אביב במהלך הקריירה, שכל הזמן הזזתי אותם הצידה, כי חשבתי שאני חלק מהפועל תל אביב, אבל בסוף אתה עושה דברים בקריירה ומהלכים, גם אתה רוצה להגשים את עצמך וגם אתה רוצה להצליח. אחרי זה עברתי לבית"ר ירושלים והרגשתי חלק בלתי נפרד. אני בקריירה שלי, בכל מקום שהייתי, הרגשתי שבמקום שאני נמצא בו, אני הכי לויאלי אליו, זה המועדון שלי, זה אני אתן את כל חיי. ובגלל זה... כשמיכאל זנדברג פרש, אז הוא אמר איזה משפט יפה, אין לי מספר שמזוהה איתי, אין לי מועדון שמזוהה איתי, אני מזוהה עם הכדורגל. משהו כזה, עם הכדור, עם הכדורגל. זה בדיוק ככה, מה שאני מרגיש, הכדורגל זה המקום שאיתו אני מזוהה הכי הרבה. הדשא, הקהל, הטירוף, אין לי פה סמל, הסמל היחיד שיש לי פה זה של יורו. של היורו, אין מה לעשות. נגמרו כבר היורואים. אבל בגדול... המזל שלך שאתה עשית שהיורו היה טוב, והפאונדים והכל. לא, איפה. המזל של שכטר. אני אומר, אז בסופו של דבר... גילי, מה קרה שם? הכל בסדר. לא, מה זה זכות הפעם? גם ככה הרגליים שלי קצרות, ועדיין זה... אז אני אומר, בסופו של דבר, נהניתי מכל רגע, ואני גם אין לי ציפייה, זאת אומרת, אני בא היום למשחק, באתי עם הילד שלי הגדול ליד הפועל תל אביב,
אני בא ואני מקבל קללות, נגיד פתאום באיזה קומץ, ואני אומר לו, תקשיב, האוהדים האלה צריכים לנשק אותי בראש על הרגעים שנתתי להם. זה שעשיתי מעברים, זה חלק מהקריירה. לא, אין בעיה, זה חלק מהחיים ומהקריירה, וגם אם האוהדים האלה, האח שלהם או הילד שלהם, היה נפגש עם סיטואציות כאלה בחיים, הוא היה עושה אותו דבר ב-99% מהמקרים. שפטר, אתה יודע מה תמיד אני אומר? שאחר כך שמראים את זה ב5 גולד ודברים כאלה, את הרגעים ואת השערים שלך, אלה הרגעים החשובים. כל הקומץ הזה שיכול לדבר מהיום עד מחר. גילי טיפה יותר פגוע מזה. ברור שהם נפגעים עם מעברים כאלה או אחרים, אבל הזיכרונות שאתה הבאת להפועל תל אביב, הרבה לא הביאו. זה חד משמעית, אתה וגילי ביחד. איך אתה מרגיש שמקללים אותך ליד הילדים שלך? לא פשוט, אני אגיד לך, הילד הגדול שלי הוא חסין יחסית, הוא מבין את הסיטואציות, קיבלתי קללות קשות מקומץ של אוהדי הפועל תל אביב, פעמיים, ואני מסביר לו, אני אומר לו, תשמע, אבא שלך היה שחקן, זה חלק מהחיים, והוא אומר לי, אבא, הכל טוב, אני מבין את הסיטואציה, הוא אומר לי, אבל כאילו נתת להם כל כך הרבה רגעים של אושר, איפה? אז אני אומר לו, הדור הזה, היותר צעיר, הוא לא זוכר מספיק, הוא רק יודע שהייתי במכבי תל אביב, הייתי בבית"ר ירושלים. הדור היותר מבוגר, אם אני רואה אותם ברחוב, אנשים יודעים להעריך, אני יודע לקבל תגובות טובות, תודה על הרגעים האלה, זה חלק מהקריירה שלך. רוב התגובות הן טובות. הרוב התגובות הן טובות ויש קומץ, אבל אני עדיין מקבל את כל התגובות. זה לא יפה ולא נעים ליד ילדים, אנשים צריכים לעצור את זה, אבל מצד שני, אני מבין מה זה קהל, אני יודע מה זה טירוף, מה זה אנרגיות. לא נכנס לזה, לא מחפש לתקן אף אחד. אתה מבין, אבל אני רואה שזה נוגע בך. לא, זה נוגע עם הילדים שלך. עם הילדים יותר מזה. הילד שלי שרוף הפועל תל אביב, לא יודע איך זה נדבק בו. בבית זה לא קשור. שרוף הפועל תל אביב הולך כמעט כל משחק. מה לא קשור? אתה אוהב הפועל. אתה אוהב הפועל, מה לא קשור? לא, מה זה לא? הפועל אתה מחובר. מזוהה עם הפועל. לא, דיברנו מקודם על מזוהה. לא, הכוונה שהוא מזוהה. הוא הוא בגלל זה, אחד הדברים שלו זה המעבר שלו, נגיד, אתן לך דוגמאות של אנשים, טל בן חיים, ערן זהבי, אני למשל, וגילי, שונים באופי. גילי, המעבר שלו, ברגע שאתה עובר ממכבי להפועל לא משנה, אתה צריך לעשות קאט. אתה 100%, ערן זהבי, ראיינו אותו, איך שהוא נחת, אמרו לו, מה יש לך להגיד? הוא אומר, אני 100% צהוב. גילי, המעבר הזה, הוא לא צריך לעשות אותו נפשית. כל כך כאב לו על הילדים שבוחרים, על הרגש, על מה שהוא השאיר מאחוריו, והוא ידע שהוא היה כל כך מזוהה מהפועל. ועד היום, זה אחד הדברים שנוגעים לגילי. אתם עוברים מנושא לנושא פה וקופצים. קודם כל, נגעת בעניין הזה שלא ידעתי לעשות קאט, וזה נכון, כי שחקנים שעוברים, שמים את הצעיף של הקבוצה, שוכחים מה היה, ובגלל זה גם משחק שלישי כבר נפצעתי וסיימתי את העונה, מה שנקרא פציעה פסיכוסומטית שלא קרתה במקרה. אתה גם דוקטור. כן, אני מרצה על זה. כן, זה פציעה שלא קורית במקרה. שהנפש צריכה את זה, חד משמעית. שמתי את הרגל, אני אראה לך את הפציעה, איך זה קרה. שמתי את הרגל במקום שכל הקריירה לא שמתי את הרגל שם. של חוסר ביטחון, של לחץ נפשי. אוקיי, בוא'נה, לא ידעתי את זה. בוא'נה, אתה פותח פה דברים שלא ידעתי. כן, אני מדבר על זה, אני אראה לך איך זה קרה, ואפילו יונתן כהן, לדעתי, ששידר את המשחק, אומר, פעולה שאנחנו לא רגילים לראות מוורמוט בשידור. וואו, מעניין. שווה, תראה לנו את הקטע. אז זה דבר אחד. דבר שני, הילד שלי שרוף הפועל תל אביב, והוא לא רואה אהבה להפועל תל אביב בבית. זאת אומרת, אני מזוהה עם הפועל, הוא שומע עליי סיפורים, הוא לא קיבל את זה ממני. ויש לו חולצה בבית, הוא קנה שהיינו באוסטריה של רדבול זלצבורג, כזה אדום לבן, הוא רצה את זה כזה אדום לבן, ובמקום גלוך שמנו לו ורמוט. ואני אומר לו, לך עם זה למשחק. והוא חושש ללכת עם זה. וואו. אני אומר לו, לך, מה יעשו לך? ממה אתה מפחד? הכל טוב, כאילו. לא, הוא שם את של מיימבו, הוא אוהב את מיימבו, הוא שם מיימבו והולך איתה. הבן של גילי ורמוט, הבן של המאסטרו, הטכני בעולם, שם חולצה של בלם ולא של אבא שלו. אני הבן הבכור שלי אוהד הפועל תל אביב, והשתיים הקטנים הבנים אוהדים מכבי תל אביב. כן. אז... שקט בבית שלך, אני מאמין. קיבוץ גלויות. שקט מאוד שם. בוא נתנה משהו יותר קליל, בוא נעבור לאיזה פינה. יאללה. נעשה להם איזה פינה נחמדה. זרקנו מילה? יאללה, חבר'ה, אנחנו עושים פינת אסוציאציות קטנה וחמודה, כדי קצת להקליל את האווירה. אתם רוצים עוד צ'ייסר? תביא, למה לא? מה? כן? כן, מה יש בזה? אתם כבר אחרי. נכנס יין יצא סוד. תכף שלב יארגן לנו. למה השקטתי את שכתר איך שהוא הגיע? יאללה, אסוציאציות, אתה יודע, הכל זריז, מהר, קטן, תדי, יאללה. אבישי, תני לנו. לאחד אחד או ביחד שתינו? כל אחד עם מי שרוצה שזה, יש גם לאחד אחד. מה שעולה לכם. יש כאלה שזה עולה ביחד, תכף תשימו לב. אז נתחיל? יאללה, תתחיל. יאללה, אז גרמניה. פספוס גדול שלי, אבל חוויה בלתי נשכחת. זיכרון לא טוב. אלי גוטמן.
המאמן שידע להוציא ממני את המיטב. מורי ורבי. חליפה ליציאה? קלאסה. איזה חליפה ליציאה? חליפה... למה אני אומר חליפה ליציאה? אני אגיד לך משהו, עכשיו ששיחקנו בהפועל תל אביב, בראש היינו, ברוך השם, טפו גם טובים, היינו ילדים וצעירים. חליפה ליציאה. חליפה ליציאה, והתכוונו לככה, במחצית, אז אני אסביר, במחצית, כבר היה 2-0, ידענו שאנחנו מנצחים, שכטר היה מגיע, חבר'ה, אתם מכינים את החליפה לערב? הכל בסדר, תהיו רגועים, יציאה אחרי, עליי. היה לנו פעם אחת איזה דקה 70. תן לנו, דקה 70, היה לנו משחק בבית, הובלנו איזה 4-0, גל שיש בקרן, הוא מסתובב אליי, אומר לי, שמת את הפינלנדיה במקפיא? לא, יותר מזה. פעם, השחקנים היו מביאים את הנעלי כדורגל בעצמם למגרש, היה לה תיק קטן, שלא אף סנאי מביא לך, אתה מביא. ופעם שיש וחוט עלו לאוטובוס, ואתה שומע רעש כזה בתיק. אתה אומר להם, מה זה הרעש הזה? היה בקבוק וודקה בתיק. אמרתי, אתה אומר להם, חבר'ה, ניצח. זה בתקופה שהקבוצה כבר... שהאונייה שטה, אי אפשר לעצור. אי אפשר. בן שר. יו. אחד החלוצים הגדולים בדור האחרון. חלוץ גדול, חבר. למה שמת בן שר? שתהי בריאה, למה צריך... לא שמתי, סתם אמר לי. ובאמת גולר מהגדולים שהיו פה. מכבי תל אביב? אחד המועדונים הגדולים בארץ. מכבי תל אביב, מקום גדול וחשוב עבורי, נתן לי להעריך מה זה תארים. כי כשהייתי צעיר, לפעמים אתה לא מעריך את זה, וקיבלתי את זה בגיל הרבה יותר מאוחר, וקיבלתי אהבה, מועדון ווינר בלתי רגיל. אימפריה. אימפריה. צלילה? צלילה? מטרה לניצחון. צלילה על המגרש, אתה מתכוון. צלילה על המגרש. נבחרת ישראל? חלום של כל שחקן. דרבי תל אביבי? משחק הגדול בספורט הישראלי. בספורט הישראלי. משחק שהוא קצת... גם במזרח התיכון אולי, לא יודע אם... בין הכי הגדולים במזרח, בין הגדולים במזרח התיכון. משחק שהוא קצת... כמובן יש לך טורקיה ויש לך יוון, אבל בין הגדולים אני שם אותו. תגיד, שואלים אותך או אותנו? סליחה. אני אעשה לך רעיון, מבטיחה. נהיה כמו קטן. משחק שהוא קצת אמביוולנטי, אני אסביר. מצד אחד זה המשחק הכי גדול בישראל, ומצד שני להיות היום שחקן בהפועל תל אביב ומכבי תל אביב עד שמגיע הדרבי, לא הייתי מתחלף איתם בלחץ. אני אגיד עוד משהו. לא נעים להגיד את זה, כי אנחנו מדברים כמו השחקנים הממורמרים של פעם. אבל הרמה והאיכות בדרבי היום שאני רואה, היא לא מספיק גבוהה. כאילו, סליחה שאני אומר את זה, הרמה של השחקנים, הרמה גם של הזרים, זה, אתה רואה דרבי, הפועל ומכבי, אתה מסתכל על הקבוצות, ואתה אומר לעצמך, כאילו, עם מי אני מזדהה ברמות אדירות בשתי הקבוצות, ואין לך, אתה יודע, יש לך נגיעות. אני חושב שזה רוחבי לכל הליגה, אבל. כן, לא רק לדרבי, אני חושב שזה משהו מעניין, אתה לא רואה היום את השמות שהיו גם אז, וגם זה לא כשמות, כשחקנים. אוטוריטות. אוטוריטות, כשוברי שוויון. זה מרגיז אותי להגיד את זה, אני אומר את זה, כאילו שאלו אותי איך היה הדרבי, כאילו אני אומר, זה כמו השחקנים, העבר הממורמרים, בדיוק, לא ממקום כזה חלילה, ממקום מקצועי, שהרמה לא מספיק גבוהה, סליחה. שכטר, אליך, כיפה אדומה. אחד הרגעים המרגשים בקריירה שלי, רגע איקוני, מה זה? רגע איקוני, סיפור גדול, גם הסיפור מהבחור הזה שהביא לי, שנפטר אחרי זה, המשפחה, זה רגע גדול, שהוצאתי כיפה, מהבית שאני בא, משהו שאני לא אשכח אותו בחיים. הבאת שמשהו יפה, אגו? לכל אחד יש, תלוי במינונים, במינונים. במינונים? אגו תלוי איפה ומתי. ובמימונים, אוקיי. לא צריך הרבה בחדר הלבשה. נכון. גולדסטאר, שכטר? בונה. חוויה בלתי רגילה. העונה הראשונה שאני אראה, בגללו. חוויה בלתי רגילה. יש לי יס. ואתה תראה מאמן. בחסד עליון. בחסד עליון, שנותן לחמימו. שחק אתה מאחורי החלוץ, ויוצר פתרונות ודברים. רגע, אז הוא מביא אותי לשאלה הבאה. זה גורם לך, מגרד לך להיות מאמן זה? לא, זה גורם להיות מאמן רק בגולדסטאר. רק בגולדסטאר. לעונות הבאות. לעונות הבאות. אמונות תפלות? היו והסתיימו בשנים האחרונות, הייתי עולה עם רגל ימין, שמע ישראל זה לא אמונה תפלה, אבל הייתי עולה עם רגל ימין, עם פעמיים קופץ על הרגל, היו תקופות בשנים הראשונות תחתונים, גילי היה לו נגיד תחתון שהוא לא מחליף. רגע, יש פה איזה משהו, רגע, סרטון. מה קרה פה, רגע?
אם אני מי זה? יודע שהם באים לבן סער כצמד, הייתי אומר לאחד, shame on you, all of you. זה לשני, מה זה אני קנדה? מעדיף לא לדבר. קנדה. למה? כי אני כבר fed up מהיחסים איתו, fed up מכל דבר שנקרא ורמוט, ואני fed up מכל מה שנקרא שכטר. תתביישו לכם. מה זה? מי זה? איה בזנה. קנדה! מאיפה הוא הגיע? תגיד לי. איך הבאנו אותו? אתה הבאת לא אותו? ידעתי, לפי החיקוי, אבל אתה מכיר את האלה שגם, אתה מכיר את האלה שפה גם לא ידעתי. מאיפה הביאו אותו, מאיפה? חבר'ה, זו הפינה שהייתה לנו, בואו נמשיך קצת. ראיתם את קנדה קצת, נכון? תודה רבה על הפינה. בואו נמשיך. וואי, קנדה. יאללה. התחלנו לדבר ככה על מה שהיה עם הילדים והכל. אני יודעת שלשניכם יש בנים שמשחקים כדורגל. כן. איך אתם מנדבים את זה בתור כדורגלנים? בעלי מקצוע. אני אגיד לך שהילד שלי התחיל לשחק כדורגל, אתה רוצה למצוא הרבה דברים בך. ואתה לפעמים לא מוצא את הדברים שלך, אופי, יכולת או דברים מסוימים. הרבה פעמים אתה יכול להיות עצבני, ולא בצדק על הילד. ואתה צריך לגדל את הילד שלך, בסופו של דבר, גם אם הוא יהיה שחקן וגם אם לא, לתת לו ליהנות מזה, מהדרך. ובגלל שאנחנו היינו שחקנים, הרבה פעמים זה יוצר השיחות, עצבים לפעמים, ותהיה ככה ותהיה ככה. ופגשתי דווקא את אורי אוזן פעם אחת, שאמר לי שבסוף אתה צריך לנתק את זה. אתה זה אתה והילד שלך זה הילד שלך. וברגע שאתה כל הזמן תחפש למצוא את עצמך, אתה כל הזמן תגרום לו... בסדר, עם אורי עדיף שהוא לא ימצא את עצמו בבן שלו. זה גם, כן. האפרורי הזה, אבל הוא עשה קריירה גדולה. אבל אני חושב שבסוף, עם השנים, גם עכשיו, אני לומד לדעת להוריד את ההילוך, לתת לו ליהנות מהכדורגל, כי הדור הזה של הילדים, הם חווים, במיוחד ילדים שהם חווים כל הזמן לחץ, שאנחנו אולי לא, אנחנו באנו למשחק ולאימונים רק ליהנות, אהבה למשחק. וזה נהיה שבכדורגל שלנו מגיל 14 ילדים עם סוכנים, והדור הזה הולך למקומות שההנאה לכדורגל כבר נהיה לך כל הזמן לחצים ומעברים של מועדונים וסקאוטים, וכל הזמן אתה באיזה מרדף, ובסוף הילד צריך ליהנות מהכדור, מהדשא, מהלחץ, מהרגש, ולא להגיע למקומות שאתה פתאום בגיל 13-14, אתה חושב כבר כמו שחקן בן 20. איך אתה משמר את זה מלמעלה בעצם? זה בעיה היום, אני צריך להביא לו את זה ממני, ללכת לשחק בשכונה, ללכת ליהנות, זה במגרש, באימונים, לעשות מה שאתה הכי אוהב, ולא לבוא ממקום של לחץ. יש שם הרבה רעשי רקע בכללי, כל הדור הזה של כל היום הם רואים טיק טוק ואנשים ואימונים אישיים של כאלה ואחרים, יש המון תחרות מגיל קטן, אז אני מתחבר לשכטר לעניין הזה שאתה יודע, דווקא העניין של הרחוב, ולך תהנה ותשחק, אני גם יש לי בן 7, שאני גם חווה את הדברים האלה. אני פחות מעורב. אבא של אשתי היקר, מלווה את הילד צמוד לכל אימון, לכל משחק. אני מגיע למשחקים שאני יכול, כי הרבה פעמים אני עובד בזמן הזה. אז יוצא לי לבוא משחק כן, 2 לא. אשתי לפעמים הולכת, אבל אני מנתק את עצמי. כן. בשביל לא לשים עליו צל, היו קוראים לי גילי כל הקריירה, הוא רק קוראים לו ורמוט. אז כן, קשה מאוד, ילד קשה מאוד, וברגע שהוא לא הכי בולט בקבוצה, אז גם מצפים ממנו, ואני גם לא רוצה להלחיץ, כן, שיש שיחה פעם בכמה חודשים במאמן, אני מגיע, ואני גם לא מהאהבות האלה שדורשים, שצועקים, גם אני בחיים לא מדבר, גם אם הילד לא משחק, אני לא מתערב. וכן, זה התמודדות, ואני מנסה, אגב, סיכויים גבוהים שהוא לא יהיה שחקן, אבל שידע להתמודד עם הסיטואציות שהוא נמצא, שאני לא ידעתי להתמודד, גם אם זה ב-level יותר נמוך, שידע עכשיו שפתאום, אם הוא לא משחק כל המשחק, אם הוא לא פתח, שכן לדעת להתמודד עם דברים שאני לא ידעתי. המסגרת עצמה היא טובה. בדיוק, כמה שהוא יהיה במסגרת וישרוד בה, זה טוב. אני הבן שלי הגדול משחק, וגם 2 הקטנים. זאת אומרת, אחרי צהריים, אשתי כמו נהגת מונית. מגרש למגרש. אז דווקא הרמת לי לעניין הזה שפתאום יש משחק קשה, משחק שהם לא משחקים, פתאום לא כובשים, דברים כאלה. מה אתם מלמדים אותם? מה אתם אומרים להם? אתם מדברים איתם על דברים כאלה? שמע, בסוף... אתה אומר לו, מה אתם אומרים? מעניין. היה לי איתו איזה מקרה,
היה מתוסכל אחרי משחק ובכה והשתולל באוטו באמת, התפרץ ממש, ואני הייתי במשחק הזה, והתחלתי לעודד אותו ולהגיד לו, יש עוד משחק, מחר אימון חדש, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה, ושאני יודע מה אתה עובר, כי אני עברתי את זה, והוא אומר לי, אתה לא עברת את זה, לך הכל הלך בקלות. אתה מבין איך הוא רואה אותי, כאילו? אתה לא יודע מה עברתי, ואני התחיל לספר לו על פציעות, ושבנבחרת הנערים ניפו אותי, ואת כל החברים שלי מהפועל חיפה שבאו למבחנים השאירו, ומספר לו סיפורים שהוא לא ידע בכלל. אני כן יודע מה עובר לו בפנים, וזה שורף לי בנשמה ששורף לו ככה. וואו. אבל כן, זו התמודדות שבסוף תעשה לו טוב לחיים. אני היה לי רגע, שחקן, זה כלים. אני היה לי רגע שהוא לא שיחק ונסעתי איתו באוטו, וכאילו, אני כאילו הייתי טעון, כאילו, והוא כאילו אומר לי, די, ואני צועק עליו, מתעצבן עליו, תתחיל להרים את עצמך. והוא בוכה. חזרתי הביתה, ירדו לי דמעות. החלטתי. הבנת שאתה לא עושה את זה יותר. לא עושה את זה יותר בחיים. הילד נמצא עכשיו, בילד בן 12-13, אני עכשיו טעון על הילד. תגיד, מה קורה איתך? עכשיו, אני כאילו בזעם שלי, אני רוצה אני בתור ילד, הייתי יכול לרצוח אנשים בשביל ההצלחה. עכשיו, כל ילד, זה אופי שונה. עכשיו, אני רוצה שהוא יהיה אני, הוא לא יכול להיות אני. ואני אומר לעצמי, איתי, בחיים, אתה לא... עכשיו, הילד עכשיו הוא צריך אותך. אתה עכשיו, המאמן לא נותן לו לשחק, אתה עוד יותר כועס עליו, אתה מתעצבן. זו הייתה שיחה, כשירדו לי דמעות, אמרתי לאשתי, אני יותר, שום דבר, מעודד, מחזק, אם אני צריך לתת לו הערות מקצועיות, תרים את עצמך, רק לדחוף אותו מאחורה. אם הוא לא יהיה שחקן, הסיכוי להיות שחקן, כמו שגילי אמר, זה אחד לפחות שיהנה מהדרך. אני פה להיות אבא שלו, לתמוך בו, אני צועק עליו. אשתי אמרת לי, תשמע, אתה לא נורמלי, כאילו אתה... אז אני יודע לשמור על הפאסון הזה, על הקור רוח. כואב לי לראות אותו בסיטואציות, אבל אני מנסה לדבר רציונלי, עד שאני מדבר עם אשתי מהדרך, ואז היא אומרת לי, עכשיו אתה מתקשר למאמן הזין הזה. שמונה, איריס מפתיעה. יש רגעים שאתם אומרים לעצמכם, וואלה, לא בא לי שהוא יהיה כדורגלן? למה הוא צריך את הדבר הזה? ברור. יש הרבה מאוד רגעים כאלה. מה אתה רוצה שיהיה לא רק הזה, מה אתה רוצה שיהיה רופא? עורך דין? חלום, שיהיה רופא, חלום. אז אתה לא רוצה, מה זאת אומרת, חלום? אז מבחינתך, אתה מעדיף שהוא יהיה... הם אוהבים את זה, הם אוהבים... לא, מעניין אותי מה אתה... תראה, אם הייתי רואה עכשיו שזה אוסקר גלוך, שבולט... אבל אי אפשר לדעת, גילי. אי אפשר לדעת אי אפשר לדעת, אבל רואים כיוונים, כן? אם הוא יהיה רופא, אם הוא יהיה מוצלח, שילמד, שיהיה... פעם, אתה יודע, אבא שלי היה מספר על ההורים שלו, שאומרים, תעשה מקצוע, תלמד מקצוע. שילמד, הוא ילד חכם, שיהיה כל מה שהוא ירצה. שיעשה מה שבא לו. שיעשה מה שבא לו. תשמע, אם תגיד לי שהוא יהיה שחקן, זה... גם לשחקן, אגב, יש דרגים, כן? נכון. יש גם איך אומר ינק? יש דרג... מה? דרג A? לא, דרג A, שאין הרבה כאלה. יש דרג בינוני, שזה שכבה... עבה. ויש את הדרג הנמוך, אבל יש לך שחקני ליגה לאומית, יש לך שחקני ליגה א', שמע. אתה יודע, היום שחקני ליגה א', הם לא יכולים להתפרנס רק מזה, הם עובדים בעוד עבודה. אתה קונה קריירה של אתה קונה בדיוק. ריף מסיקה? כן. כן. כן? בסוף זה הוא מחליט, אבל כן. אמרת הכל. אמרתי הכל. וגם ריף מסיקה פרץ קצת תעביר בגיל אותנו מאוחר. אם הוא אמר הכל, אז נעבור לעוד פינה. חבר'ה, מוכנים בוא'נה, לעוד יש פה הרבה פינות. יש הרבה פינות. בכלל שמתי אתכם יש בפינה. אחרי זה גם בפינותינו, אנחנו חזקים עם הפינות. יאללה, נו, לחיים, עוד צ'ייסר? למה אתם לא מביאים למנחים? לא, אנחנו צריכים להיות רציניים. טוב, אני אגיד לכם אני ובן אגיד לכם כמה דברים, תגידו לנו למי זה יותר מתאים, בסדר? אז להירדם במחצית. לי. אם צריך לבחור אחד מבינינו, אז ברור שלי. בלגן בתא בחדר הלבשה? אתה יותר. שתינו לא היינו נקיים יותר מדי. לא, אבל מסודרים. כן, לא, סבבה, נורמלי, אני אקח את זה עליי, אני בלגן בתא. להתווכח עם שופט גם כשהוא צודק. גם כשהשופט צודק. אני. אבל גם גילי יודע להתווכח עם שופטים. גילי ידע? כן. אני קצת יותר נראה לי. מי זה אחד? עזוב, לא חשוב, אבל הוא לא עוזב. לא עוזב? מה זה לא עוזב? אז נגיד הוא אומר לך, עזוב, לא חשוב, אבל הוא לא עוזב את האמירה הזאת. זה אתה. אני לא עוזב אותך. כן, שהוא אומר, שאמרתי לו, שמע, אני לא יכול לבוא לפודקאסט. עזוב, לא צריך, אל תבוא, ואחרי דקה, אז מתי קבענו? אתה מבין? בטוח שהמאמן מדבר עליו. לא ראינו כאלו של... לא היו כאלה. לא ראינו באופי שלנו. לא פרנואידים. לא פרנואידים. מעניין, מתגעגע לחדר הלבשה יותר מלקהל. מי היה יותר טיפוס של החדר הלבשה, של האווירה? אני אגיד לך בכללי על כדורגל, שהרבה שואלים אותי, אתה לא מתגעגע, לא חסר לך, אתה יודע, כל הזמן שואלים את השאלה הזאת, ואני אומר שלא. וכאילו, אני מאוד אוהב כדורגל, עד היום אני גם משחק כדורגל, אני אוהב עד היום לשחק,
אבל כאילו שאתה פורש, אתה מכבה איזה כפתור, ככה אני עשיתי, ולא קיים אצלי הרגש הזה יותר. הרגש הזה קיים אצלי רק במשחקים גדולים מאוד. גם יותר טרי קצת. היותר טרי, ובמשחקים גדולים, טירוף, פתאום דרבי. פתאום אתה הולך לראות, אתה מפרשן משחק כזה. זה משחק גדול. היום שנינו נהיה בדרבי. שנינו נהיה בדרבי. אז אני אומר, גם היום זה דרבי. היום, אז טירוף של משחקים כאלה, שאתה אומר, בוא'נה, תן לי 20 דקות, חצי שעה, רק איזה פעולה קטנה כזאת, עם איזה זה, אבל גילי אומר, ככל שהזמן עובר, אתה מתחיל להזיז את הדברים אחורה, ובמיוחד, גם אני וגם גילי כאילו פרשנו כבר עם החץ למטה, זאת אומרת שלא פרשנו שאנחנו במועדון הכי גדול. גם זה אני רוצה לגעת איתך. אבל איזה שחקנים לא פורשים עם החץ למטה, זה נדיר. זה אבי. יש את החץ למעלה גם? זה אבי גם, בעונה הוא עשה סיום אדיר, כן, אבל כל העונה הוא סבל. כן, אבל אתה נותן סמל במשחק אליפות, אז יש לך איזה... כן, אבל אוקיי, נגיד, אני לא אכיל לך, אבל זה חריג. זה חריג. שכתר, ניגע בכם אחרי זה. אבל לא, חץ למעלה, זאת אומרת, גם נגיד, שחקן נגיד, סתם, שרן יני, נגיד, סתם, במכבי תל אביב, הכוונה. הוא לא שיחק שנתיים אחרונות, בן סער לידינו, גולסה, תיקח את כל מי שעכשיו גם אין לו קבוצה, כל מי שפורש, 90% מהם. עם החץ למטה, נכון, אבל... הרי מה תמיד אתה אומר לעצמך? אני נראה טוב, למה שאני אפרוש? אז אני אתן עוד עונה. אבל אתה נראה טוב, אבל לא מקצועית, אתה נראה טוב כאילו... אתה נראה טוב בזה, איך שאתה נראה. אתה רוצה לשחק עוד כדורגל? אתה נראה טוב. אתה שלם עם הפרישה? הנה חבר'ה, פרסום ראשון. אני המנחה. עכשיו אתה מחזיר את השאלות קודם כל אליי. הוא עוד לא הודיע, ואתה רואה שהוא מתאמן כל יום עוד קשה, לא אז הוא עוד לא הודעתי, שלם עם זה. אבל זה לא קשור אליי, אנחנו לא פה, אנחנו מדברים על... לא, בסדר. למה לא ניתן בפודקאסט שלך את הפצצה? עכשיו זה רשמי. בן סער מודיע על פרישה. תהיה גבר. זה לא רשמי. שתשתלב בקבוצת הם המילואים. השתלטו לי על הפודקאסט, זהו, זה אני אהבתי, השתלטו לי... קח את המיקרופון. אני אגיד לך גילי, תסדר את העניין. הוא בא להודיע בסוף דצמבר, תחילת ינואר, ופתאום זהבי הודיע. אז הוא מחכה לרגע שלו. זה מחכה לרגע, כל אחד והרגעים שלו. רוצה לשמוע סקופ, רק אתה שומע אותי? נו. בן סער הודיע על פרישה, רק הוא עוד לא הודיע. יפה מאוד. הבנת? סקופ? לא מעניין, בוא נמשיך הלאה. יאללה, כן. טוב, אז עומר לא נגעתי בו תוך כדי הפאול. שנינו יכל לקרות, לא? אני יודע. צועק שלי, ואף אחד לא מוסר. מי יכול להיות? גילי או שכטר? אתה יותר, לא? כן, גילי... כל הדברים הצעקנים זה יותר רוע, אני יודע. הצעקנים זה יותר רוע, בוא נמשיך. כי הוא גם היה יותר עם הכדור. מחייך במסיבה ומתלונן באוטו. גילי. כן, יש מצב. גילי, בטח, גילי היה בא, היינו יוצאים, גילי היה בא עם טייל, לבילוי. לא, היו לי ימים יפים. היו לו ימים יפים. גם היום יש לי ימים יפים. גם היום. גם ביליס הוציאה אותו מהארון, מה שנקרא. תגיד לי, והרמה על הכתפיים גם ימי זוהר. גם, בטח, ימי הזוהר. חד משמעית. הרמת אנשים על הכתפיים, לא חשוב שמות. כן, לא חשוב שמות. אין בעיה, תקשיב, בא למשחקים גדולים בשביל לריב. לא, אנחנו היינו רוצים לנצח. אני וגילי לא היה. גם כדי... לריב אין בעיה, אבל זה לא היה חלק מאיתנו. הניצחון היה... אתה יודע מה היינו מדברים על זה, אני וגילי, שכאילו זה כמו סמים, הניצחונות כבר, שאתה מתחיל שמשמור, אתה כבר מתמכר לזה. אתה רוצה כל מה לנצח. לא, יש פה עוד איזה שניים שאני אוהב. אומר, הדור הזה רך ומתעף בחימום. אחד כזה, שהיה כאילו יורד על האנשים והוא היה מתעף. לא יודע אם זה מתאים למישהו מאיתנו. לא? זה הדור של הממורמר. לא, זה הדור של הפעם. פעם. לא, אנחנו לא... דור של פעם. אז ניגע בדור של פעם, נגיע לתור הזהב של הפועל תל אביב. מה היה סוד הקסם בחדר הלבשה? קודם כל, היו תוצאות טובות. בואו נתחיל מזה. קודם כל, תגיד את האמת. קודם כל, אני הגעתי... נכון, שכטר הגיע מנתניה. אחרי כמה עשור, כן. שהפועל... ואיך כל הזמן היה בלגן, הייתי אומר לכם, זכינו בדאבל וכל פעם הייתי אומר לכם, הייתי 40 דקות מכם, למה לא התקשרתם לפני? 40 דקות נסיעה, נתניה וולפסון. נכון. אני חושב שהסוד... סתם, לא, הסוד היה בכל הקבוצה, היה הרמוניה לא רגילה. ילדים... הרבה ילדים בקבוצה. שהם הדומיננטים. 22, 3, 4, שהם הכוכבים של הקבוצה. היה ותיק אחד, שזה וליד בדיר, הקפטן, ועל כל זה תלבישי זרים טובים. ומאמן טוב. היה חיבור אדיר, אני חושב שכמו שגילי אמר, והיה גם דדי בן דיין שהיה מאוד משמעותי. נכון. ואז אני גם באתי בעונה שנייה גם טוב. נכון, הוא היה בגיל ביניים כזה, נכון. דדי בן דיין. דדי היה גם... אני חושב שהקבוצה הזאת בהפועל תל אביב היה בה חיבור של גם, עכשיו זה לא באמת, זה גם, גילי אמר, זה גם קבוצת כדורגל, אבל זה גם חברים טובים. זאת אומרת, כאילו כולם הרגישו בנוח אחד עם השני. זאת אומרת, מנצחים, יוצאים ביחד, מפסידים, נשארים בחדר הלבשה, בוכים ביחד. כל הזמן היינו ביחד, בכל שלב היינו רוצים לסיים את המשחק כבר לצאת אחד עם השני, ללכת למישהו הביתה. ועוד נקודה מעניינת, אז הסגלים לא היו גדולים.
לא היה עניין של רוטציות וחלוקת עומסים וכל הדברים האלה. 50 משחקים שיחקנו עם אירופה. היה הרכב אחד, 2-3 שחקנים יחסית טובים על הספסל, והשאר ילדים צעירים שעלו מהנוער. ובגלל זה גם לא היה את כל האגו וכל המרמור, כי בסוף ככה היו בונים קבוצות פעם עד שג'ורדי קרויף הגיע לארץ ושינה את התפיסה. אבל עדיין יש את זה בעולם, אם אתה מסתכל, ריאל מדריד, ברצלונה, הסגלים שלהם יחסית... ריאל מדריד, נגיד, יש לך, עכשיו זה קצת, אבל בשיא, היית רואה את ברצלונה של מסי, שזה, יש לך... כל קבוצה בריאה צריכה היררכיה. היה את ההיררכיה, ריאל מדריד, כל המועדונים הגדולים, יש לך את השחקנים שאתה יודע שאלה עולים בהרכב, יש לך שינוי של כנף או שינוי של חלוץ, אבל אתה יודע שיש לך את השלד של 8-9 שחקנים. בן, היית עם שניהם בחדר הלבשה. באמת. ושניהם היו מאוד מאוד דומיננטיים. מי הרגיש לך יותר הדומיננטי בחדר הלבשה, ומי הרגיש לך יותר במגרש? שאלה שבואי. קודם כל, גילי גם היה דומיננטי בחדר הלבשה. גילי, יש לו את הפאנצ'ים שלו, את חייבת להבין, אבל ברור ששכטר, שכטר זה הליבה של קבוצות. גם בנבחרת שלהם, זה הלב הפועם. שכטר זה מחבר את החדר הלבשה, זה הצחוקים, זה האווירה. גילי גם ידע בחדר הלבשה, ומה זאת אומרת מי יותר מגרש? שניהם מבחינתי, זה המגרש. שניהם שהיו ביחד, אמרתי לך, מבחינתי זה הצמד, זה... שהם היו בשיא שלהם, זה הצמד הכי חזק מבחינתי בכדורגל הישראלי. אז אם שאלת, עניתי. אבל דווקא זה לוקח אותי לאיזה מקום שהייתם באמת הצמד הכי חזק מבחינתי בכדורגל, ואז עברתם לגרמניה. מה היה חסר לכם, גם כיחד, גם לחוד, באירופה כדי להגיד, אני הצלחתי, כאילו, להצליח ממש, אתה יודע, כי כן הצלחתם לרגע, אני חושב שזה גם... מה היה חסר עוד? זה גם פה זה גם... זה שונה מאוד, אני חושב שגילי הגיע פצוע בהתחלה, וזה פגע בו מאוד. גילי הגיע חודש ראשון בכלל, לא היה עם הקבוצה בכלל. לא מחנה אימונים, מתאמן בצד, הכל. ולקח לו זמן להיכנס לקצב, לקבוצה מאוד מאוד אפורה. הוא הגיע לקבוצה לא מספיק טובה. הגענו לקבוצה לא מספיק טובה, שבסוף הסגנון של המאמן, האימונים, היו מאוד מאוד קשים, והמאמן הזה חיפש שחקנים שעובדים, רק מלחמה, רק פיצוצים, היו אימונים, אני וגילי, הייתי רואה אותו בקור, נגיד אני הייתי משחק, הייתי בא לראות אותו אימון אחרי משחק, קרח, מרימים את הכדור כמו קרב תרנגולות, ואני רואה את גילי ואני אומר, תשמע, הוא סובל עכשיו. קודם כל היה מאמן שאחרי שאתה מכיר אותו ורואה, אתה מכיר את המועדון, אתה לא מבין בכלל איך רצו אותך, כי זה לא סגנון שקשור למועדון ולמה שהמאמן מאמין בו. וחוץ מזה שבאתי פצוע, וזה גם סיפור כל הפציעה הזאת, היה לי בקה. שהתחיל לי באיפשהו באמצע העונה, אחרי העומס של הצ'מפיונס ליג, וזה משהו שהלך והתפתח, ואז הייתי מוריד אימונים ומתאמן רק חמישי-שישי ובא לשחק בשבת, ואחרי זה כבר, אתה יודע, ירדתי בכושר, אז גוטמן החליט שאני רק יעלה חצי שעה כל משחק, ובאמת סחבתי את זה וסחבתי את זה, עד שנכנסתי בחצי גמר נגד קריית שמונה מחליף, בישלתי לך גול, ניצחנו 2-0 באצטדיון רמת גן, עלינו לגמר, ואחרי המשחק הזה אמרתי לאלי, סיימתי. אומר לי, מה סיימת? אנחנו בגמר גביע, עכשיו אתה מוותר. אמרתי לו, אני יכול לרוץ. הוא הכניסתי חצי שעה, 20 דקות, שאמרתי, אם נכנסים להערכה, נכנסתי ב-0-0, אם נכנסים להערכה, אני יוצא, אני לא מסוגל. הרגליים לא סוחבות, וכואב לי במפסעות. אני זוכר שלך את ה... ואז הוא אמר לי, מה פתאום, אתה לא זה? אמרתי לאבא שלי, אני לא יכול להתמודד איתו, דבר איתו אתה. ואז אבא שלי אמר לו, הולכים לניתוח. הלכתי לניתוח, ואז באמת הגרמנים באו לארץ כמה ימים אחרי הניתוח שישבנו איתם. ויצאתי לגרמניה שהמטרה הייתה שאני אבריא עד שמתחילים האימונים, וזה לא קרה, הפציעה התעכבה לי. ובאמת אני מגיע למועדון שאני לא מכיר אף אחד, ואני רק בצד והם במחנה אימונים, וגם כשאני חוזר, המאמן לא סופר אותי בכלל. אתה זוכר את הסיפור שהיית אמור לעשות את האימון הראשון, ונכבה לך הטלפון? מה היה? שכטר, מה היה? לא, זה לא האימון הראשון. לא, האימון הראשון שאתה צריך לחזור לשחק. לחזור לאימון? מה היה, שכטר? וואי. זה קרה לי פעם אחת בקריירה, ששם הבנתי, תשמע, היינו... שאין לו בסייעתא דשמיא. אין לו בסייעתא דשמיא. תקשיב טוב, היה... הוא חזר מהפציעה כבר, הוא התחיל להתאמן כאילו חלקית, ואז היה אימון שאנחנו צריכים לעשות 11 על 11. עכשיו השעה צריך להיות 9:10, עכשיו 9:05 הכל, אני מתקשר אליו, הוא לא עונה. אני מתקשר, לא זמין, לא כלום. טוב, המאמן קוראים לי, אומר לי, where is your friend? עכשיו אני אומר להם, הוא לא עונה, אולי קרה משהו, אולי זה אני בלחץ. וגם ככה הוא לא יכול לראות אותי, כן? המאמן לא יכול לראות אותו, תקשיב טוב. נכבה לי הטלפון בלילה. שעון לא... ב10:55 אולי, לפני שאנחנו כבר יוצאים לאימון. הוא נכנס, המאמן מסתכל עליו ככה.
המאמן, תקשיב טוב, רואה מסך שם. נכנסתי סערורי, דקה לפני עוד הייתי במיטה, כאילו נפלתי מהמיטה ישר לחדר הלבשה. הוא נכנס עם הזה ככה, אני יודע, עם המפתחות, וככה, מסתכל, הוא אומר לו, נכבה לי הטלפון. הוא אומר לו, שייזה, תקשיב טוב, אתה לא מתאמן היום, אתה לא מאמין. רצתי מסביב, איזה בלגן. אני אומר לו, מה קרה גילי? הוא אומר לי, איתי, הלכתי לישון, לא אשכח את המשפט הזה, הלכתי לישון, היה 10% בטריה, אמרתי, זה יחזיק עד הבוקר. נכבה הטלפון. אתה זוכר את זה? תקשיב, זה פעם אחת בכל הקריירה שקרה לי דבר כזה, שאני לא מתעורר לאימון. וזה קרה בצומת הכי קריטי. איך אומרים, זה הייתה קו פרשת המים בגרמניה. זה לא היה חטוב. אתה יודע, היה לו רגע... נפל הפה? שם הפה והאף היו בחוץ, ושם בא המאמן. פעם ונתן להם את הכל. זהו, נגמר. רק טבועות. רק טבועות, נגמר. כן, באתי ולא אני אגיד לך, שיחקתי. ההתחלה שלי בגרמניה הייתה אדירה. כבשת כמה שערים, אני זוכר את 3 הגולים. שערים בשבעה 8 משחקים. גילי עוד היה בחוץ, הוא בא לי אחרי זה, הוא אומר לי, איתי, תקשיב. אחרי הגול השלישי שלו, הוא אומר לי, ינואר אני כבר... אני במקום אחר. דורטמונד צפון. לא, אתה יודע שהיה באותו שבוע, דיברו זאמר, אפנברג, השחקנים הכי גדולים, על אוליבר קאן, על מי נראה להם התגליות, מי זה? אפנברג פותח את העיתון בבילד, שכטר זה שחקן שיגיע לרמות הכי גבוהות. מהכתבה הזאת... פיטרו אותו מהבילד, אחרי הכתבה הזאת. אבל אולי דווקא, אני לא אגע בכם, אולי דווקא נגיד מעברים, גם של שחקנים עכשיו, אני אגע דווקא בעניין של סוכנים. אולי המעבר הזה לא היה נכון, נגיד. אני רואה עכשיו הרבה שחקנים לגילי היה פחות נכון, לגילי היה פחות נכון אולי, אני לא יודע אם אולי היה נכון אם בגלל הפציעה. מנור הפציעה. למשל שעשה את המעבר ברגע האחרון. לוי היה להם מעבר לא נכון. אז אולי מעברים כאלה שלא תלויים רק בכם, אתם רק רוצים ללכת לשחק בחו"ל? אולי הם... קודם כל, הרבה פעמים זה בדיעבד, אתה לא יכול לדעת לפני. אתה מקבל הצעה מהבונדסליגה. זה בדיעבד. חשוב מאוד לדבר עם המאמן לפני ולדעת כמה הוא בונה עליך, זה הכי חשוב, כי הרבה פעמים ספורט דירקטור מביא אותך, נשיא מביא אותך, סוף המאמן קובע והכי חשוב לדבר איתו. אני חלמתי ליגה ספרדית כל הזמן. בונס דיאס טושטוש? בונס דיאס, ופעם סוסיידד ביציע, ופעם סלטה ויגו ביציע, ופעם... סלטה ויגו, אבל היה שם... סלטה ויגו, אבל היה ברית ל... רגע, ספר את הסיפור של רון קצב עם טחן, עם בונס דיאס טושטוש. היינו דמעות שם. זה הסיפור. הייתי במסיבת רווקים שלך נראה לי. זה הסיפור. ואני והוא עד היום על זה. איריס קנתה בגדי ים. גילי, מה היה שם? קודם כל, הייתי בגרמניה חצי עונה, ולא שיחקתי, והלכתי השאלה להולנד. נכון, לדגרף שלך, בא לו, גם שיחקתי שם, כבשתי שערים, הייתי דוק ביום. ושם נהניתי מאוד. נכון. קבוצה קטנה, אצטדיון מעולה. היה לך שחקן חבר, איך קראו לו שם, עם השערות ברגליים, שהיינו, זה שאהבת אותו. שחקן התקפה. מה הוא היה, מקדוני, משהו? סרבי. איך אהבת אותו? אז מה היה? בקיצור, והגעתי להולנד ושם שיחקתי ונהניתי, הקבוצה לא הייתה טובה, אבל היה לי כיף, הרגשתי את אירופה סוף סוף, והרכב והכל וזה. ורגע, הזה שלי ברח מרוב דברים, על מה דיברנו? ליגה ספרדית וטושטוש. אז אחרי השאלה בהולנד חזרתי לגרמניה. אוקיי, קייזרסלאוטן כבר ליגה שנייה, ושנינו, ובקייזרסלאוטן יודעים ששנינו לא ממשיכים שם. זאת אומרת, הם יודעים שזה לא הצליח, אנחנו לא סובלים אותם, הם לא סובלים אותנו, לא הצליח. תודה רבה. ראו אותנו בהתחלה במחנה. בא מאמן חדש, הוא עבר לסוונזי, קיבל חוזה של, יש לו בסייעתא דשמיא, ואני נתקעתי שם, ובינתיים אני משחק בהרכב, מתחילה ליגה ואני בהרכב. המאמן, פרנקו פודה, לימים מאמן נבחרת אוסטריה. בונדסליגה השנייה. כן, ורואה את איריס אחרי איזה משחק, מדבר איתה בגרמנית, למה הוא, אשתי אוסטרית, דוברת גרמנית, למה הוא רוצה לעזוב, אני בונה עליו, וזה וזה, ואני אומר להם, אני לא רוצה להישאר פה. 3 מחזורים ראשונים אני פותח בהרכב בליגה השנייה, שזאת אחלה ליגה. ובינתיים אני עם כאילו קצב שאני עובר, מוצאים לי קבוצה, ואז פעם אחת הוא עושה לי טלפון, שומע? רונן, אתה כבר סגור בסלטה ויגו, יפריע לך גם אם בן יבוא? אמרתי לו, למה שיפריע לי? הוא אומר לי, לא, כי עם שכטר זה לא עבד בגרמניה, יפריע לך שיהיה איתך עוד ישראלי, אתה כבר שם, הכל טוב. אתה כבר נמצא שם. לא, כבר נסו, המשפחה כבר נסו לבחור דירה. זה עידן לכם את המעבר? ההתחלה בטח, אבל זה קשה, אני אגיד לך למה. כי בסוף שנוסעים 2 שחקני התקפה, גם חברים טובים, ואחד נגיד משחק, זה לא משנה עכשיו, זה אני או הוא, אחד משחק ונגיד עולה על גל, והשני פצוע וקשה לו, זה סיטואציה לא פשוטה. זאת אומרת, אני עכשיו חוגג אחרי גול, וחבר שלי שבא איתי, לא בסגל, פצוע הכל, אני באיזה אורות מסוים, נותן גול בבונדסליגה מהצד השני, בן אדם שבא איתי, שאני רוצה להצליח איתו, שהכל, זה לא קל. הוא מצד אחד רוצה לפרגן לי הכל, מצד שני, הוא אומר, בונה, אני לא בסיפור בכלל.
זו סיטואציה לא... סיטואציות הפוכות. אז זה מה שאני אומר, כאילו זה... למרות שיצא בסוף, שמהרגע שאני עזבתי משם, אז גם אתה פתאום נפצעת. נכון, נפצעתי והתאפק. והתאפק, נכון. אבל זה... כן, אפשר. לא, אני רוצה לשאול, כאילו, כשעברתם לשם, אז גם עברתם עם אנשים, נכון? לא, הוא הם לא- באו והלכו. הם לא היו שם כל הזמן. הם לא נשארו שם. לא, הם באו והלכו כל הזמן. כשעברתי להולנד באמצע העונה, אז היא כבר עברה סופית. היא עד איך חצי זה עונה. מרגיש לנהל זוגיות שאתה לבד, זה אתה והיא מול כל העולם? קודם כל, אז שוב, הייתי הרבה לבד. אתה גם אבא שלך עבר איתך בהתחלה. אבא שלי, אבל אבא שלי לקח חל"ת מהעבודה הזאת. כן, אז אני עברתי לבד, והיא הייתה על הקו כזה, פעם בחודש באה לאיזה שבוע, וזה קשה, זה הרבה שיחות, זה זום, אז לא היה זום, סקייפ, אני יודע. וואי, סקייפ, דמעות. כן. איזה ישן אתה. הרבה שיחות ICQ? כאלה, וכן, לא פשוט. בסוף, הכל זה נגזרת של המצב המקצועי שלך. אם אתה מקצועית מצליח, אתה יכול להיות לבד, אתה יכול לא לאכול, אתה יכול שיהיה שלג. הכל בדיוק לא ככה, לא מעניין. מעניין, לא משנה איפה ברגע אתה שלא הולך לך, ואפור בחוץ, אם אתה עכשיו גרמנים לא מצליח, נחמדים. אם אתה מצליח שכטר. עכשיו במקום מגעיל, עיר, טורקיה, בסוף העולם, אתה נותן גולים ואתה מאושר, אתה יכול להיות בלונדון עם התנאים הכי גדולים, ואתה לא נהנה מהמשחק, זה לא מעניין בכלל. תנו לי איזה רגע אחד קטן מהר כזה שהייתם אחד בשביל השני, רגע קשה נגיד בגרמניה, שאתם זוכרים פתאום, אחד בשביל השני שדיברתם ביניכם. היה אין ספור. היה- מה? תן לי רגע אחד רגע, שאתם אומרים, זה הרגע שאתם אומרים, בוא'נה, היה אנחנו רגע צריכים אחד, אחד תשמע בשני. רגע גדול. כי הייתם ביחד. תשמע רגע גדול שהיה לנו? תן לי אתה רגע בוחר. גדול, תן לי. נו. גילי ישן אצלי. אני בנושא היה- רציני. הוא- היה שלג. גילי אמר לי, אני יוצא לפני, אני עושה טיפול. הוא יצא, הוא אומר לי, תקשיב רגע. כשיורדים מהירידה שלך מהבית, יש שלג. תיזהר עם האוטו, תיסע לאט. הכביש מחליק. הכביש מחליק. אמרתי, יותר רגוע, אני עם הג'יפ, הכל טוב. הוא אומר לי, שמע, אני לא סתם אומר לך, אני נוסע עם האוטו, הוא היה לו גלגלי שלג, ואני לא היה לי, אבל הייתי עם ג'יפ BMW, אמרתי, הכל טוב. נו. מתקשר אליו, אני אומר לו, הכל טוב, יאללה, סע, תן, אני תכף בא. נוסע אחריו, אני יורד את הירידה, האוטו מתחיל לרדת, אני לוחץ על הברקס, אין כלום. בום, פיצצתי עץ, אל תשאל איזה בלנגן, אני אומר לה, גילי, תדבר עם המנהל קבוצה, תגיד לו, אני מאחר. לא יכול לנסוע, התפוצץ האוטו. אחרי זה, הייתי גר באיזה כפר, אל תשאל, רצו לתבוע אותי, למה זה היה עץ חשוב. עץ לשימור. עץ של שימור של היישוב שם, טריפשטט, הגרמנים ככה, הם היו מזוהים עם העץ. עכשיו יצאתי החוצה, אני מרים ידיים. מה עשיתי? הפלתי עץ. אתה יודע איזה בלגן? שילמתי קנס, איזה 4,000 יורו על העץ הזה. זה עץ פשוט. אתה יודע מה זה? באו מבוגרים שם, מסתכלים עליי. תופסי את השיעור. נו. was ist das? אוי, was ist das? אז אני מתקשר לגילי, אני אומר גילי. אני אומר לגילי, כל מה שאמרתי לך, קפל ביטוי, פיצצתי את העץ. פיצוץ העץ. יש לנו איתו רציני, אחי. בואו נלך לעוד פינה, בואי. אבישג, יאללה, עוד פינה. was ist das? תגיד, אתה יודע מה זה? אתם אוהבים פינות? אתה יודע, יש לנו עוד פינה. אתה יודע, זה מזכיר לי שנכנסתי לדירה, אז היה ארון בגדים, כשנכנסתי לדירה החדשה היה ארון בגדים, זה בישראל, לא בגרמניה, והתחלתי לשים את הבגדים בארון מהקופסאות שהכנסנו לדירה, והיה מדף גבוה. אז בשביל להגיע אליו, שמתי רגל על הארון, והוא פתאום נפל לכיווני, הוא לא היה מחובר עם מסמרים לקיר. מסמר. הוא נפל ואני ככה תופס אותו, והוא מתחיל למחוץ אותי, היה כמה שניות של מתח בבית, עד שאני נחלץ והיה קצת דרמה. מתקשרים לעדכן את בעלת הדירה, שצריך לתקוע את הזה, וכמעט התרסקתי למותי. היא אומרת, ומה עם הארון, הוא בסדר? מה קרה לארון? הארון אז כן. בסדר. תגיד, את אוהבת פינות, אבישג? אני יאללה, מאוד בוא נלך אוהבת, לעוד יש לנו פינה. גם אחרי זה בפינותינו, אז בכלל כמה אני דקות אוהבת. אנחנו מסיימים, שכטר. כן, עוד כמה פינות קטנות. עוד כמה פינות ואתה מסיים. יש לנו פינה שנקראת החילוף שלא קרה, שבעצם כל אחד יגיד לנו איזשהו משהו שהתפספס לו בקריירה, איזה רגע, איזה משחק, איזה משהו שאתם לוקחים ואומר, יש לך מלא כאלה. אבל פה, אני רוצה הכי גדול, אני רוצה זה הפספוס משהו, של זה הקריירה הפספוס של שלי. קבוצה שלא חתמת ברגע האחרון, משהו שהתפספס ברגע האחרון. מעניין אותי גילי לדעת. סלטה ויגו, לא? גילי סלטה ויגו? לא, סוסיידד. או טעות קריטית בקריירה שאתם אומרים, הנה, אם הייתי עושה אחרת, אני היום בדיעבד, אתה מבין? אני החזרה שלי למכבי חיפה. היה לי חוזה לעוד 1.5 שנה בצרפת. לא הייתי שחקן הרכב קבוע, אבל הייתי חלק מהרוטציה. היה קצת תקופה לא טובה בצרפת, ואחרי שכבר יצאתי לחו"ל, קיבלתי חוזה בקבוצה ליגה צרפתית ל2.5 שנים
עם משכורת טובה, מועדון מצוין, עם אצטדיון טוב ותנאים, ויש לי הערכה גם מהצוות המקצועי וגם מהבעלים. עוד הפעם נכנעתי לוויתור הזה של לחזור לישראל, כי יש לי הצעה גדולה ממכבי חיפה, מכבי תל אביב, באר שבע, כן. ואמרתי, אני מוותר, ואמרתי כל הזמן, ואז הגעתי למכבי חיפה, וזו הייתה התקופה הכי יפה בקריירה שלי. רצת ישר שם. הכל, אני זוכר שהיה לנו משחק, הפועל רעננה, והיה איזה בלם, לא זוכר, איתי איפה משהו, הוא היה כבד. עכשיו הוא מגיע, רוצים איזה 30 מטר, הוא מגיע לפניי לכדור, שם הבנתי, תשמע, איתי. שם זה... תראה שם זה נקרא... מה זה ביטחון ונפש, כאילו פתאום בספרינט לא אותו ספרינט. הספרינט לא אותו שום לא אותו דבר. גילי, מה אתה? שאתה אומר לעצמך, זה הפספוס. אני אגיד לך, אתה רוצה שאני אגיד לך? לא, משהו שאולי לא יודעים. החתימה במכבי תל אביב, אם אתה מחזיר אותו ואז אחורה. מה היה קורה? זה היה בגיל 30 כבר. אז הייתי נשאר בהפועל, שעונה אחרי זה ירדו לליגה לאומית. לא היית יורד איתם ליגה אחד כמוך. לא יודע. אבל יש לך דבר אחד. לא יודע בעצם, מה אתה... אתה מבין? כאילו זה משהו שבאמת הוא כאילו מפריע, וברור, תמיד אני אומר, אם היו בעלים כמו ינקלה או אלונה בהפועל תל אביב, מי היה עושה את המעבר הזה? נכון. אז... אתה מאמין שיהיה לך עוד דרך חזרה למועדון הפועל תל אביב? אני לא מעוניין בזה. כרגע לא מעוניין. יש לנו פינה לחרטט בביטחון, אחרי זה אני... אתה אומר שחרטטתי עכשיו. לא יודע, לא, יש סתם פינה אחרי זה, סתם הרמתי את זה. סתם הרמתי את הפינה הזאת. אני חושב אולי שזה גם היתרון שלי כפרשן, אולי גם שלך, שאני לא מעוניין לעבוד באף קבוצה. אז אני לא מחשבן לאף אחד. זה אחד, בדיוק, כמו שגילי אמר. אני וגילי נמצאים בפוזיציות באמת שאנחנו פרשנים ומעבירים ביקורת והכל, ואין לנו נגיעה בשום מועדון או מאמן או בעלים או מישהו שאנחנו, יש לנו איזה משהו שאנחנו אומרים, תשמע, זה, אני לא אגע בו או לא אגע בזה. אנחנו במקום, כל מועדון אנחנו נרצה להעביר ביקורת, אנחנו נעביר את הביקורת, כי אין לנו, לי בטוח וגם לגילי, את המקום כרגע שאתה אומר לעצמך, תשמע, עוד 10 שנים יכול להיות דברים משתנים, אבל בוויז'ן שלי, אני לא רואה אותי חוזר לכדור. לא, גם הביקורת היא מעודנת, זה לא עכשיו... לא, ביקורת מקצועית, הכל דבר... לא, כל ביקורת היא מקצועית. למה לא רציתם להשפיע על זה? רגע, אבל בקשר לשאלה, כי לא עניתי עליה, אז דיברנו על המעבר לגרמניה בדיעבד, תמיד חלמתי ליגה ספרדית, ואולי אם הייתי עובר לספרד, אז הקריירה האירופאית שלי הייתה מוצלחת יותר. זה נראה לי הצומת. זה הכל בדיעבד. אבל דווקא שאבישג מעניין... אז למה אתה שואל את זה אם זה בדיעבד? לא, אני הרמתי... אתה נותן לו תשובה אם זה בדיעבד. לא, בדיעבד. אתה אוהב את הבדיעבד. אני אוהב את המילה בדיעבד בלי שום קשר. אבישג, בדיעבד, תני לנו רגע את השאלה שרציתי לשאול. אני אומרת, עם הזמן הפכתם משחקנים לשדרנים ופרשנים והכל. לכוכבי תקשורת. הייתם כוכבים ענקיים. לא רציתם להשפיע יותר על הדשא, ללכת לאימון, ללכת למקומות האלה? זו שאלה מעניינת. זו שאלה מאתגרת. בדיעבד. לא, אני אגיד לך, כשאני פרשתי... אבל תענה לי ברצינות, כי זו שאלה רצינית. כשאני פרשתי ושנינו פה קצת שונים, אני גם אפילו אגיד עליו קצת. כשפרשתי לא ידעתי מה אני רוצה לעשות, ושנה שלמה ישבתי בבית. לא ידעתי מה... ידעתי שאני רוצה לעסוק בכדורגל, לא מעניינתי שום דבר אחר, אני הכי טוב בזה, אבל לא ידעתי מה. ועם תקשורת, דשא, ניהול, לא ידעתי מה אני רוצה, ואחרי שנה ככה יצאתי לדרך. פועל רמת גן היית. התחלתי לעבוד בספורט אחת, בלייט כזה שידור של פעם בשבוע, ונכנסתי להתאחדות לעבוד עוזר מאמן בנבחרת הנערים של גדי ברומר עד גיל 17, היה אליפות אירופה בארץ באותה עונה, נכנסתי לשם, ואז ידעתי אחרי העונה הזאת שדשא לא מעניין אותי, לא מעניין אותי להיות על הדשא. היה אחלה, גדי ברומר, וילדים זהב, שנתון 2005 של ירין לוי ונועם בן ארוש, ואורי אזו, ניקיטה סטויאנוב, ליסה ביסת, אחלה ילדים ודור מעולה, אבל לא עניין אותי. הייתי עולה על הדשא, לא היה עושה לי את זה, חיכיתי שיגמר לחזור הביתה. כשהתחלתי בתקשורת זה עניין אותי. אחרי זה באמת הגיע העניין של הפועל רמת גן, של ניהול מקצועי. אמרתי, אם לעבוד בקבוצה, זה בתפקיד הזה. בסוף, וזה תפקיד עם הרבה אחריות, יש לך הרבה סמכויות, אבל מצד שני, להשפיע בשורה התחתונה קשה מאוד, כי אתה צריך למצוא זרים $4,000 לחודש, לנסות לשים אותם באותה דירה עם אותו רכב, ובסוף, אם תצליח, תסיים מקום 6, ואם לא תצליח, תסיים מקום 12, והתמודדות עם יושב ראש מאוד תובעני שרוצה להחליט וזה, החלטתי ששם אני מסיים את חלקי, ואני מתמקד רק בתקשורת. אז אני ככה שפרשתי, היה לי את הסימני שאלה. הוא... ישר הלך לתקשורת. היה במונדיאל. הוא תוך כדי הפועל באר שבע, הוא היה במונדיאל. ובדיוק, ולהבדיל ממני, כל הדלתות נפתחו לו. אני לא. אני רואה היום אותו שהוא פרש, ואפילו אייבינדר שפרש והבאתי אותו ל-all in, והוא בספורט אחת, וטל בן חיים שפרש. לי לא היו את הדלתות הפתוחות האלה. אני התחלתי מלמטה, למטה, למטה. למה הרגשת את זה? שאני מרוצה מזה, כי עשיתי דרך שאני גאה בעצמי על זה, שכדורגלן אולי לא הייתי מצליח לעשות דרך כזאת,
אז משום מה לי לא היו את הדלתות כן, האלה. אבל מצד למה שני, הרגשת אני חושב את זה, שלא, אבל- אני לא חושב שזה, קודם כל זה הזדמנויות ודברים שקורים, טיימינגים מסוימים. טיימינגים בספורט, אני חושב גם שאני יכול להיות. בסופו של דבר, שהייתי שחקן פעיל, אלונה ואליניב ברדה נתנו לי פעם ראשונה לצאת למונדיאל. שמע אותי אבי כהן, היה עורך המונדיאל, שמע אותי עושה את הפודקאסט אז שהיה בפודיום, ואז הוא אמר לי, שמע, שמעתי אותך פעמיים בפודיום, אני רוצה לשבת איתך רגע, ישב איתי, נפגשתי, אומר לי, אני רוצה שתבוא למונדיאל. עכשיו, כשהוא אמר לי את זה, אמרתי לו, שמע, לא יאשרו לי וזה, אני עדיין שחקן פעיל, זה באמצע העונה. הוא אומר לי, עזוב, בוא נשמע, בוא נדבר. אמרתי לו, שמע, זה מעניין אותי, אני חולה כדורגל, מונדיאל, הכל, אבל אני לא יודע אם זה משהו שאני... שאתה רוצה. כשהגעתי למונדיאל, הייתי שם 10 ימים, הבנתי שזה יכול להיות חלק מהחיים שלי. כאילו, האנרגיות והטירוף שמצאתי שם גם בשידורים, סוג של אדרנלין. זה אנדרנלין, זה זה אף פעם לא אדרנלין דומה. מטורף. שם אמרתי שבסוף יכול להיות שזה משהו שבאמת אני ארצה לעשות. אבל זאת פרישה נוחה. אתה תוך כדי הקריירה לוקחים אותך גילי. למונדיאל, אתה נכון. פורש, לוקחים אותך גילי, להיות בערוץ גילי, הספורט. זה כן אפילו ולא. ברק יצחקי לצורך העניין, שפרש, אמרו לו תפרוש, אתה הופך להיות סקאוט ראשי ואז מנהל מקצועי. אז נוח לך לפרוש, זה פרישה נוחה. כן, אבל אני חושב שדווקא זה לא הכי פרישה נוחה. בוא, זה כמובן לשכטר זה בוא, הוא הגיע למונדיאל, אתה יודע, רואים אותך פתאום לא, זה לא קל, במאות לא קל, אלפי לא ציונים. קל, זה פשוט אתה צריך בכלל, להוכיח זה- אני לא יודע כמה נוח זה להגיע לא, אתה פתאום צריך ולהיות, פתאום לא. להגיע הוא מ-0 מתכוון ל-100. מבחינת זה שפשוט עכשיו, נפתחו לו הדלתות. נפתחו לו הדלתות. לא, אבל הדלתות אבל- נפתחו אבל- בגלל שראו אותי בגלל במונדיאל. שראו אותך במונדיאל, אני כן, חושב- זה לא פשוט. לא, אבל דיברתי מבחינת תעסוקה, מבחינת שאתה קם בבוקר, ואתה סיימת באמת קריירה אתה ואתה יודע כן, לאן אתה אתה יודע, הולך. כן. בקטע נכון, הזה, אני- ברור אני- שהוא עבר מסך טוב והוכיח את עצמו, זה משהו כן, אחר. בוא, אני אתה חושב- הגעת מ-0 ל-100, אתה הגעת אני למונדיאל, אגיד לך מה, בסופו של דבר, שסיימתי בהפועל פתח תקווה, קיבלתי הצעה גם מעוזר מאמן בנבחרת ישראל, וגם הפועל באר שבע. פרסום ראשון. פרסום מי ראשון, המאמן? ראשון? רבש. רבש רצה אותך עוזר? למרות כן. מה שעשית לו בביתר? כן. אוקיי. מה עשיתי לו בביתר? בקיצור, והפועל באר שבע גם דיבר איתי אלי אני וזה, מעניין אותי לבוא להיות עוזר שלו. וזה לא קרץ לי, בגלל שהרגשתי קודם כל שאת השנים הראשונות, אחרי שהייתי בכל התופת הזאת, כל הזמן תוצאות, כל הזמן משחקים, כל לא הזמן רצית להיות לחץ. על הדשא. אמרתי קודם כל כמה שנים, אני קודם כל רוצה קצת... אמרתי בהתחלה שנה, שנתיים, והיום אני יכול להגיד לך, אני מאוד סקפטי אם אני אחזור לכדורגל. בגלל זה אני מעריץ אנשים כמו ברדה, כמו יצחקי. שהם עדיין כמו- ממשיכים עם שהם לא עשו לעצמם סטופ, והם ישר המשיכו לעמדת מאמן, ולהיות מאמן זה יותר קשה מלהיות שחקן, ויותר מלחיץ, כן, לא, אבל ויותר היה להם איזה תובעני. סטופ, היה להם איזה סטופ. כאילו סטופ של היה מנהל להם איזה מקצועי סטופ. טיפה, מה, מאחורי זה- הקלעים קצת. נגעת בזה בתחילת התוכנית, היציבות הנפשית, אין את הפיקים, לא, אין את הריגוש ואין את הדאונים, הכל כזה יציב וזה נוח, לי זה נוח. לא, יש אדרנלין. שידורים, משחקים, יש, הכל. אבל זה לא המצבי לא, רוח שמלווים לא, אותך כל לא, היום. לא, לא, זה בשביל העניין- זה- זה העניין. אנחנו הולכים לישון באותו דבר, בכל תוצאה שנגמר המשחק. אתה מרגיש שפרשת בכבוד בדבר הזה, או אתה מרגיש שיכלת לתת יותר והם לא רצו? זה תלוי, קודם כל, כל שחקן זה תלוי. כי אצלנו בארץ אוהבים, אתה יודע, שחקנים לא יותר... אוהבים להפריש אותך לא בשיא הכבוד. בוא נדבר על זה. עזוב את ה... אתה יודע, אתה לא צריך... בסוף, כאילו, עזוב את הכבוד, אני מסתכל על זה מבחינה... מועדונים היום בישראל, במיוחד במועדונים הגדולים, ברגע שאתה מגיע לאיזה גיל מסוים, שאתה כבר לא ילד, כן. ואם אתה לא בשיא שלך באמת ואתה לא יכול לתרום, הם יעדיפו שחקן זר או שחקן צעיר על מקומך, וזה טבע הכדורגל. מבחינת הקהל והתקשורת, אני חושב שקיבלתי הערכה טובה מאוד במועדונים שהייתי, גם היום אני רואה קהל מכל הקבוצות, ומקבל את הכבוד הראוי, לא מחפש. כן, אבל כן אמרת איפשהו, אני לא זוכר, נגיד בבאר שבע, שיכלו לתת לך יותר. בבאר שבע היה לי הרבה עימותים. כי היה לך רגעים טובים. בבאר שבע היה לי הרבה טאקלים עם ברדה, זה לקראת סוף הקריירה. שהגיע לי הרבה יותר שחק, אליניב הביא זרים שהיו פחות טובים ממני, אבל כמו שאמרתי, הם ראו את זה שהם הביאו זר בכסף, ואני כבר בן 36-37, ואמרתי את זה גם לאליניב, שמבחינתי מגיע לי הרבה יותר. להגיד לך שהוא שמע לי? לא שמע. הוא לא שמע. גילי, אז אתה היה מה לי אתה- אותו דבר בעונה האחרונה בהפועל חיפה עם חיים סילבס, שאגב עשיתי איתו רעיון מאוד מעניין אחרי זה, וגם אחרי- פירקת אותו. אחרי כמה שנים. פירקת אותו עם הרעיון הזה. למה? מאז הוא לא הצליח לנצח. אין, הוא חזר עכשיו אבל גם לעבר עומר עם הפועל פרץ חיפה. הגיע אליי ומאז רק מנצח. אוקיי. אוקיי. אז זה מתאזן. אז אמרת לא את באמת- שלך. אז לא אז זה באמת- לא הבעיה. אז זה לא לא הבעיה. באמת יש לי זה תלוי השפעה. מה גילי רוצה שיקרה אחרי לא, זה. לא באמת יש לי גילי, השפעה. גילי, לא, אתה לא, מרגיש משלים, גילי, אתה מרגיש משלים. שפורשים פה בכבוד? בכדורגל אז הישראלי? שוב, מה זה בכבוד? סילבס בתקופה של העונה האחרונה אפילו קצת התעלל בי, אתה יודע, ומכניס אותי דקה 90, ופתאום לא מכניס אותי, ואתה אומר גם, אני לא אעבור עוד קבוצה, אין לי לאן ללכת יותר, אני רק פה. אז זה דווקא גרם לי להתאמן טוב כדי לנסות זה, ואז באמת שכבר
באתי לחזור לשחק, התחילה הקורונה באותה עונה. קיצר, הכל הלך מנחוס, ובפגרה... לא היה סייעתא דשמיא. לא היה סייעתא דשמיא. ואז סיימתי חוזה פעם ראשונה בחיים שלי, אני שחקן חופשי עם כרטיס ביד, למעשה. וואו, מי הכי אהב כרטיס ביד? גזל. גזל כל שנה אומר לי, אני עם כרטיס ביד, מתחיל את העונה בינואר. וסיימתי חוזה, ובהפועל חיפה כולם רצו שאני אמשיך חוץ ממנו, אז לא המשכתי בסוף. בסוף זה דרכו של עולם. בקשר להכרה הציבורית, אני אפילו טוען שמגזימים איתי, ומגזימים עם כל שחקן שפורש, אתה יודע, זה כמו שמדברים חלילה על... רק שפורשים. כמו שמדברים על מת, כל אחד שמת, הוא היה הכי חכם, הכי עדיף, אותו דבר על כדורגלן, פתאום מספרים עליי סיפורים שאני אומר, שמע, נחמד לדעת שהייתי כזה, אבל לא הייתי כזה. ככדורגלן, אז כשהיית שחקן, אז לא אמרו לך רגע, אתם דברים. חייבים אבל לעזור לבן. איך מגיעה הנקודה הזאת שאתה אומר אני פורש? אבל זה תהליך, לא. זה תהליך. זה תהליך. הוא כבר מרגיש אותה בטוח. אתה מרגיש את זה בהצעות, אתה מרגיש את זה בדרייב, אתה מרגיש את זה בכל דבר. בסופו של דבר... ומי מה יושב בבית. אבל בסוף, ברגע שזה יהיה סופית, אז אתה תהיה שלם עם זה. אתה אף פעם לא תהיה שלם עם פרישה? לא? לא, אף פעם אתה לא שלם עם זאת הפרישה. אומרת? זה מאוד קשה לפרוש, רגע. אתה מרגיש שזה ריקונות תקופה מסוימת, שאתה עושה סטופ, גם עכשיו באמת הוא מחר... אתה יודע מתי אתה לא הכי שלם? שאתה מרגיש גופנית שאתה עוד יכול. שאתה יכול. ובמנטלית שאתה רוצה, וכאילו הסיטואציה כפתה עליך לפרוש. לא, אבל בוא, עדיין יש שחקנים שפרשו, גם שחקנים גדולים, הנה, אפילו ערן זהבי, גם גופנית הוא יכול, ועדיין הוא פרש. מה זאת אומרת? אז מה, הוא לא שלם? הוא פרש לא, אז הוא לא שלם, עובדה שהוא חיכה חצי שנה עד שהוא הודיע את זה. כן, אבל בוא, הוא לא שלם, הוא כמעט היה בביתר, הוא כמעט היה פה, הוא בדק בארצות הברית, הוא בדק בדוביי. היה לו קשה להודיע על פרישה. הפרישה זה רגע מאוד מאוד קשה. אני אומר לך, גם שאתה פורש במקום פחות גבוה או לא בטופ, אתה מרגיש שמשהו ממך, איך גילי אמר, יש איזה שלטר שנסגר, הוא נסגר לכל החיים. אתה מלחיץ אותי, בוא נעשה איזה צ'ייסר עוד משהו, בוא, שכתר, בוא תלחיץ אותי. זה חלק מהחיים. אומרים, כדורגלן מת פעמיים שהוא פורש, אני אומר, אני מת פעם גם סן אמר אחת. את זה פרק שעבר. אבישג, מת פעם אחת. שאני מת. אבישג, למזל שלך, אז שטפו טפו, לא בכדורגל. אני אוהדת. את רק אוהדת? למרות שנראה בינתיים שאתה מפלס את דרכך בעולם התקשורת. מה זה מפלס את דרכי? כמו שאתה אומר, אני לא יודע עדיין מה אני רוצה גם בעתיד. אני כאילו חי את ההווה באמת, ואני כאילו נהנה מהדברים האלה, אני נהנה מלעשות את זה. כמובן שאני רוצה לשחק כדורגל, אבל לא בכל מחיר, גם אמרתי את זה בכל... אבל אימון יעניין אותך? אימון כרגע לא יעניין אותי. כן, לא? עשיתי קורס מאמנים. גם אני עשיתי. הוא כרגע בארץ... הם עשו קורס מאמנים שכולם שם יכולים להיות עוזרי מאמנים. דרך אגב, אתה ראית זה קורס עוזרי מאמן. קורס עוזרי מאמנים. דרך אגב, מי עשה איתי קורס מאמנים? ניר ביטון, הוא מאמן כרגע. יפה. אבל זה... דפק אתמול הופעה. דפק אתמול הופעה של... דודו דהן. דודו דהן הלביש אותו, אתה יודע. איך אני תמיד אומר, אתה צריך לראות טוב, וכל השאר הכל בסדר, אבל אני ניגע בזה בדבר הזה, שאני לא יודע גם מה אני רוצה כרגע, אני פשוט נהנה מהרגע. כאילו... אתה נהנה, אנחנו הוא נהנה. נהנה לידי, הוא סתם... ואני מאוד שמח על זה שהצלחתי לחבר את הצמד הזה, גילי ושכתר. לא היה פשוט, עשו לי פרצופים, עשו לי זה, אבל בסוף הם הגיעו, כיבדו. אני אוהב אתכם, תודה שבאתם. תודה רבה. תודה. בהצלחה בהמשך הדרך. מאוד. תודה רבה. מה קורה, בן? אז אחרי הפרק המושלם שהיה לנו... וואו, איזה פרק. די וגילי, אימא'לה. פרק מטורף. פינותינו? נו, האהובים שלנו. זה הפינות שלנו. אז אני רוצה להתחיל בפינתנו האהובה. סיכמנו ברור. שזה פינתנו האהובה. היא האהובה והמיוחדת. לחרטט בביטחון. לחרטט בביטחון. יאללה, מי חרטט אותך? מי השבוע? חרטט אותי? ניר ביטון חרטט אותי אתמול, האמת. מה הוא עשה? קודם כל, ניר ביטון כמאמן, כבר משחק שני שלו כמאמן. גילוי נאות, ניר ביטון עשה איתי את הקורס מאמנים, קורס UFAB השנה. הוא חרטט אותי בביטחון בזה ששאלו אותו אתמול, ניר, האם עוד נראה אותך כשחקן פעיל? אז הוא אמר, לא יודע, נראה. ניר, נשמה שלי, אתה כבר מאמן, ואתה מאמן טוב, ואתה תהיה עוד יותר מאמן טוב, כי כבר גם הקבוצה שלך נראתה אתמול טוב. אשדוד נראו טוב, הוא הכין את הקבוצה הזאת כמו שצריך, אז אל תחרטט אותי עם שחקן פעיל, אתה כבר בכיוון הנכון להיות מאמן. לא לחרטט אותנו. אל תחרטט אותנו. אז היום, השבוע מישהו אחר חרטט אותי. זיו אריה חרטט אותנו, נגיד לו תודה ונאחל לו בהצלחה. מי אתה מחרטט? דון סדריק היה אחד הנקודות החשובות שהיו בהפועל ירושלים, והוא עזב לטובת מכבי חיפה. אז זיו, אנחנו יודעים שהוא חסר לך, לא לחרטט אותנו. זיו, כן, ידוע באמירות מעניינות, הייתי קורא לזה ככה. אמירות מחורטטות. כן, יש גם. אז נעבור לעוד פינה, הישראלי האבוד. אני
דווקא השבוע רוצה לדבר על אלון תורג'מן. הוא הגיע ביוני 2023 להפועל באר שבע, ובאמת ראיתי אצלו קפיצת מדרגה בשנתיים האחרונות, והשנה הוא לא מוצא את עצמו בהרכב, כמובן לטובת זלטנוביץ' שהגיע ממכבי נתניה. משהו שם התפספס. עכשיו, קשה מאוד להבין מה קרה שם, כי שנה שעברה הוא סיים עם 14 שערים, ופתאום אין לו מקום בהרכב, הוא לא מקבל דקות, הוא לא משפיע על הקבוצה. משהו נאבד שם. כן, קודם כל את אומרת, זה דווקא קטע, כי גם אני רוצה לדבר על עוד חלוץ שנמצא בהפועל באר שבע, ואולי זה, אני לא יודע אם זה הבעיה לאורך זמן של הפועל באר שבע, שקוז'וק טוען שאין לו מספיק מהספסל, אני רוצה לדבר על אילון אלמוג. אילון אלמוג גם חלוץ שכרגע, אני לא יודע מבחינתו כמה הוא יכול להתאים לקבוצה גדולה. ראינו את זה גם עם מכבי תל אביב, ראינו גם את זה עם באר שבע, שמאמנים אולי קצת פחות סומכים עליו. אני חושב שאילון אלמוג צריך לשנות, הוא כבר בן 27, לשנות פאזה בקריירה, אולי ללכת לקבוצת אמצע טבלה, כמו שהוא עשה עם הפועל ירושלים, וללכת ולשחק כמה שנים. כמובן שהיה לו גם את העניין הזה של הפציעות וכל הדברים, אבל ברגע שאתה נמצא הרבה מאוד על הספסל ופחות משחק, חבל על הקריירה שלך, אתה שחקן טוב, אתה שחקן שיכול לעזור להרבה קבוצות, לא יודע אם הטופ שלנו בארץ, אבל בוא, תשחק בינתיים כמה שנים טובות, קבוצות אמצע טבלה, זה יעזור לך. אתה לא מרגיש שהפציעות השפיעו לו? קודם כל חד משמעית, הפציעות האלה עצרו את התהליך של אילון אלמוג. יכול להיות שגם קצת פיזית עצרו אותו, כי כן יש לאילון אלמוג, אני מכיר אותו גם גיל צעיר, את העוצמות, בשביל זה הוא צריך לשחק, הוא צריך לעבוד על הגוף שלו מבחינה פיזית, ואני בטוח שהוא עוד יחזור לעצמו. אז נמשיך לפינתנו הבאה, המשפט המסכם של השבוע. אני בחרתי השבוע את בית"ר ירושלים, לא עמדה בלחץ. היא עלתה למקום הראשון, ומרגיש שזה קצת גדול עליה בשלב הזה של העונה. משפט המסכם שלך? אני הולך על מכבי נתניה. מכבי נתניה חזרה בגדול, עם ניצחון סופר משמעותי, עם רוני לוי כמובן על הקווים. ניצחו 4-1 את מכבי חיפה, וכמובן שאת אריברטו טוורש, שאני רוצה לציין אותו לטובה, כבש צמד, בישל. שחקן סופר מעניין, גם חזק, גם מהיר, גם עם סיומת טובה, ולא רק הוא, גם עוז בילו, גם מאור לוי, גם דאבו החלוץ. אז כל זה יוצר קבוצה מאוד חזקה שהייתה צריכה איזה איזון מסוים, איזה שינוי. רוני לוי בא ומביא את הניצחון הזה, אז מכבי נתניה. אתה מעביר אותי לפינה הבאה שלנו. כן. שזה הטעות הכי יקרה של השבוע. דיברת ככה על מכבי נתניה, אז אני רוצה לדבר על מכבי חיפה, שהיא פשוט איבדה את בצד הימני של נתניה, את המגן שמאל של את קורנו, שהיה במשחק בלהות. אני חושבת שנתניה ניצלה את כל נקודת החולשה של מכבי חיפה, ו3 שערים תוך 4 הגיעו מהאזור של קורנו, שגם קיבל אדום לקראת סוף המשחק. אז אני חושבת שברק בכר היה צריך לזהות את זה בשלב של המשחק, לפחות במחצית השנייה, ולעשות שינוי, ולצערו זה לא קרה, וגם קורנו קיבל את האדום, וככה המשחק התפתח. אז מבחינתי, הטעות הכי יקרה של השבוע זה החוסר זיהוי של ברק בכר, שמכבי נתניה באמת ניצלה את נקודת החולשה שלו במשחק הזה. יפה מאוד. טעות מבחינתי היא כקבוצה, היא הפועל חיפה. הפועל חיפה, לא רק שהיא במצב לא טוב, היא כבר נקודה מהקו האדום, היא שיחקה נגד בני ריינה בבית, הגיעו ל3 מצבים של מול שוער, של איסט, גם בדקה השנייה, שהוא בעצם לא מול שוער, אלא מול שער החמיץ, ובמצבים כאלה אם אתה לא כובש, אתה תספוג, והם ספגו, וכמובן גם אחרי זה גם גל הראל פוטר, והמצב לא נראה שם מזהיר. כמובן שהיו כבר דברים עוד מתחילת שנה, עם גל הראל ועם הבעלים יואב כץ, אנחנו לא נרחיב בזה, אבל להפסיד בבית לבני ריינה, אחרי שגם היה לך כמה מצבים טובים, אתה יכול לפקוט על זה בסוף. זה מרגיש כאילו כשהלחץ עלה, המקצועיות ירדה עם הפיטורים של גל הראל. כן, אבל אני חושב שחיים סילבס עכשיו כן ידע איך לייצב את הספינה, מה שנקרא. הוא בנוי לדברים כאלה. השאלה, כרגע זה לא מאוחר מדי, הם עדיין במקום שהם יכולים להתפתח ולהיות טוב, יש עדיין עוד זמן. הפועל חיפה מבחינתי זה התיירות של השבוע. גם הפועל חיפה היא עונה, אם אתה מסתכל על עונה שעברה, היא סיימה בפלייאוף העליון. כן. אנחנו רואים אותה בירידה משמעותית העונה. היו שם הרבה דברים עוד מהקיץ, היו שם גם ההתנהלות, גם הניהול, נקרא לזה בוי. העניין הזה, גם זה שגל הראל, הוא לקח פה אימור לא קטן, כי גל הראל הגיע, ולא הביאו לו את הדברים שהוא כנראה ציפה ורצה ואת המושכות, והיה ממש כאוס מסוים בקיץ. הוא ילמד מזה, הוא התחשל. הפועל חיפה צריכה לשנות כיוון ומהר, כי אם לא, הם ימצאו את עצמם מתחת לקו האדום. יש את הפועל ירושלים כבר שהם מאוד קרובים אליהם. אז זה מבחינתי. פעם שעברה שקראנו למאמן להתעורר, הוא פוטר, אז אני לא קוראת לאף אחד להתעורר, שלא יפטרו גם. כן, אז אל תקראי לאף אחד להתעורר, שלא יהיה פה עוד איזה בלגנים פה בכדורגל. אז בן, תודה רבה. תודה רבה, היה כיף מאוד. כיף גדול, ואנחנו עדיין מחכים לשבוע של רני בעזרת השם. זה הכי חשוב.
אמן. זמנים לצפות בנו בכל הפלטפורמות בעזרת השם. אמת. פרק הבא, מכינים לכם הפתעות. כמו תמיד, להתראות.